אנחנו לייב, חברים. יאללה, מגניב. אז הלאה לכולם, ברוכים הבאים לפרק הבכורה של פרסמון דיגיטלי. אני גיל, סליחה, אני גל, אני פה גיל. אהלן, מה נשמע אנשים? וכאן איתנו היום בפרק אנחנו נארח את רעות אריה, הידועה בכינוי קווין ניקי. היי, רעות, אנחנו שמחים לארח אותך בפודקאסט, ושמחים להתארח אצלך בסטרים. אהבה. מגניב. אז אני וגיל ככה נציג קצת את עצמנו, מכיוון שזה באמת הפרק הראשון, וחשוב לנו שתכירו את הנפשות הפועלות. אז אני גל, אני מרחובות, אני סטודנט לתקשורת חזותית, אני גיימר בערך מה שאני זוכר את עצמי. גם מאז שאני זוכר אותך. כן, והמשחק האהוב עליי הוא דארק סולס. גיל? אהלן, אז אני גיל, סטודנט למדעי המחשב בבאר שבע, גם גיימר מאז שאני זוכר את עצמי, ו... נראה לי Dangerous Day, והיה בין המשחקים הראשונים ששיחקתי עוד בדוס, שהיה משחק מדהים. והאמת שדיברנו אתמול על המשחק האהוב עליי, וזה היה ממש קשה להחליט, אני חושב שנסגרתי על The Last of Us, נכון להיום. אני, בוא נגיד אם זה המשחקים הישנים יותר, בבת מצווה ששיחקתי דיוק ניוקם, שזה היה אחד על... לא, באמת, ככה פספסתי את הבת מצווה שלי, כאילו חיכיתי לדודה שלי בכניסה, הבאה עם הדיסק, ופשוט הלכתי לשחק. אז פספסתי את זה, וזה היה, אתה יודע, סביבות גיל 12. לפני זה היו משחקי דוס, בכנות, דיגר, דאבל בבל. דאבל בבל. היה גם, אם אתה זוכר, עוד לפני שהיה את הפלופי, היה את הארוך הזה, את הדיסקט הדק, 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 הדק. וואי, ממש דק וארוך. כן, זה היה לי אינדיאנה ג'ונס RGB. וואו. זהו, ממש, מה שהיה פה רוב, אמרתי, בוא נראה מי שישים לב. ראיתי את הרובת שלך. היה לי פה, אני מניח שרוב הצופים, כל הצופים שלך לפחות מכירים אותך, אבל אני בכל זאת אשמח ש... לפני שנצלול לזה לעומק, אני אשמח שתספרי ככה במשפט על עצמך. אוקיי, אני רעות אריה, a.k.a. קווין ניקי. אני שדרנית בטוויץ' בשנתיים ושלוש האחרונות. יש לי צופים פשוט מדהימים שזה כמו משפחה, ואני גיימרית בטוויץ'. גיימינג זה משהו שמלווה אותי פשוט מגיל אפס, זה אהבה באמת אחת הכי גדולות שלי, וזה גם משהו שמאוד גם מרגיע אותי ועושה טוב. מה המשחק האהוב עלייך? נכון, היום Call of Duty. Call of Duty. Call of Duty. זה המיין גיים. אני אגיד לך משהו, הבעייתיות עם Call of Duty שאני ממש אוהב את המשחק, והמשחק התחיל נכון, אתה יודע, קוד 1, ואז זה גם היה את הקוד 4, והיה מודרן וורפר 2, והכל היה מדהים, ואז הם הכניסו Black Ops, Ghost וכל אלו, ו-Black Ops 3 בכלל לדעתי הרס את הפרנצ'ייז. אז... יותר מכמה ש... נו, איך קוראים לו עכשיו? אחרי מודרן וורפר? שזה היה בחלל ו... כן, זה בלאק אופס. כאילו זה היה בלאק אופס 1, בלאק אופס 2, היה לך אחרי זה נראה לי את גוסט, ואז היה... כאילו זה היה חידוש למודרן וורפר 2, ואז היה לך בלאק אופס 3. והבלאק אופס 3 הוא בעיניי על הפנים, הוא יותר מדי פיוטוריסטיק. אז אתה איבדת את הטקטיקה ואת האסטרטגיה, וזה היה ממש היו לך דברים שהם היו אופי. אז זה לא הכי כיף לשחק. לאחרונה הם החזירו, הוציאו את ה-Call of Duty החדש, הבלאק אופס, שהוא בעיניי מדהים. גם עכשיו הם יצאו בהכרזה השבוע שהם הולכים להחזיר את ה-Call of Duty התחרותי כמו שהיה פעם. וואלה. שזה בעיניי מדהים, כי אנחנו היינו משחקים תחרותי גם בלאנים פה בארץ, מריצים גאטרים שב-ESL, וזה היה ממש כיף, כי היה לך שרתים, אתה יודע, bare bones, בלי התוספות, בלי כלום, ואז זה ממש skill versus skill. אז זה היה ממש ממש כיף. זה משהו שחשוב מאוד שיהיה במשחק תחרותי. כן. טוב, מגניב לגמרי. אז ככה, הפודקאסט שלנו הולך באופן כללי לעסוק בעולם הגיימינג וצריכת המדיה בארץ ובעולם. היום יש לנו פרק מאוד מיוחד שמדבר על טוויץ' וכמו שמי שראה את הפוסט גם בפייסבוק, אנחנו הולכים לדבר על עוד נושא מאוד מאוד חשוב, שזה על גיימינג כתופעה ממכרת והרסנית, וגם הצד השני של המטבע מנגד לזה, גיימינג כסוג של כלי לתהליך שיקומי. אז גיל, אתה רוצה להמשיך מפה? כן, האמת שנשמח קצת לנבור בטוויץ', כי אני מניח שהרבה אנשים שרואים אותנו שמעו את המונח הזה ויודעים קצת על זה, אבל טוויץ' בכללי נותן קצת איזשהו רקע, זה פלטפורמה באינטרנט, שאנשים יכולים ככה להיכנס ולראות אנשים אחרים משחקים משחקי מחשב, או בעצם כל דבר שמשדרים בלייב. זה התחיל בתור שידור של משחקים, היום זה באמת... זה התחיל בתור שידור של משחקים חד משמעית, ועוד מעבר לזה, זה התחיל קודם, כי זה היה Justin TV, בתור בעצם פלטפורמה לשדר הכל. אנשים שיכולו לשדר, זה קצת נכשל Justin TV, זה הפך להיות טוויץ', וב-2014, זה נקנה... על ידי אמזון. בכמעט מיליארד דולר, שאגב זה שלוש שנים אחרי שג'סטין טיווי הפכה להיות טוויץ' בעצם. זה כך הערך של זה היה. עכשיו, היום, סתם שתדעו, יש לזה 15 מיליון צופים ייחודיים, זאת אומרת שכאנשים שונים, כן. אוקיי?
בכמעט בכל זמן נתון בממוצע יומי, אוקיי? וכל יוזר בממוצע יש לו 95 דקות צפייה ביום. זאת אומרת שגם כנראה אחרי השידור הזה, מי שצופה בנו, רק עוד 35 דקות הגעת לזמן הממוצע שיוזר מסיים כאילו לראות את הצפייה שלו, וזה נהדר, וסך הכל יש כמעט 140 מיליון יוזרים, שלמי שרוצה קצת לדעת, זה כמעט כמו כמה שיש לנטפליקס. וואו. כן, נטפליקס לדעתי. וזה, כאילו ממש כמעט אותו דבר. חשוב לציין שעדיין לנטפליקס יש יותר שעות צפייה ביום ביחס לטוויץ'. כן, תיאורטית, אבל גם נטפליקס קיימים הרבה לפני טוויץ', פשוט שהם נכנסו כן. קצת יותר לתודעה. וגם תזכור שנטפליקס זה פלטפורמה בתשלום, נכון. חוץ מה-first trial. אז אנשים קונים את זה במטרה לצפות. בדיוק. בטוויץ' אתה פשוט, אתה יודע, סוג של עושה בראוזן, מחפש מישהו או משהו שאתה מתחבר אליו, ואתה נכנס מדי פעם, אתה יודע שיש לך זמן, הרבה לפני, נכנסים לפני עבודה, אחרי עבודה. אתה יודע, זה, זה שונה. זה מאוד שונה. לגמרי. כן. זהו, ובהקשר של המשחקים, כמו שאמרנו, טוויץ' התחיל כמשחקים, אבל רק שתדעו לכם שהיום אי-ספורטס מהווה רק 22% מהתוכן הכללי. זאת אומרת שמהתוכן המקורי שלו, של זה הוא נוצר, זה כבר נהיה חמישית שזה המון, אבל זה לא כמו כל תוכן האחר. ואחד הדברים הידיעות לזה, זה שהקטגוריה Just Chatting, אנשים כמונו שיושבים ומדברים, או יושבים מול מצלמה לבד ומדברים, זה בשבוע של הקריסמס היה מקום שני בצפיות שלו בסך הכל, אחרי פורטנייט, כמובן, אוקיי? ועדיין, ועדיין זה נשמר בטופ 3, גם עדיין לתוך ינואר זה בטופ 3, וזה מדהים לראות כן, שפשוט יש... כן, ראינו גם אתמול שככה עשינו קצת בדיקות. Chatting. זה פשוט לא נורמלי בדבר הזה, וזה פשוט מאוד לצאת מהתחומים של מה שזה היה, כאילו תראו איך המדיום הזה נהיה מדיום צריכתי. מטורף, כי זה כבר לא רק, אני רואה משחק מחשב. נכנס הרבה יותר למיינסטרים. אני אגיד לך אבל משהו, הקטע הוא שאתה גם גיימר, אתה סוג של עושה just chatting, כי תוך כדי משחק אתה מדבר, כי אני מרגישה, נגיד, שטניה הציעה לי, בי ה-IRL streamer, תעשי, כאילו, תשבי, תדברי עם הצופים וזה. אני מאוד מפחדת שאני אגיע לשלב שאני אתקע, או לא יודעת מה לומר, ולפעמים משהו שרץ ברקע עוזר לי להמשיך לדבר, ואתה יודע, עדיין להתעסק עם משהו אחר. כי יש, אתה יודע, גם נושאים ב-Just Chatting, שאם אתה תיכנס אליהם יותר מדי, אתה יודע, אין לך עם משהו להתעסק, אז הפחד שאתה יודע, זה יסלים לאנשהו, אז מעדיפה שירוץ משהו ברקע תוך כדי. האמת שיש הרבה סיפורים באמת של אנשים שמדברים ומדברים על החיים שלהם, שופכים דברים, מגלים דברים חדשים על עצמם בזמן סטרימינג. זה צריך אומץ לעשות את זה. כן, לא, זה גם שקורה להם טבעי, בזמן סטרימינג, מתגובות של אנשים, כי באמת יש משהו בזה שאתה מתעסק במשהו, והמוח שלך כזה רץ ומתעסק, ואתה לפעמים משתחרר, או לפעמים יכול גם להסתגר. וטווח הגילאים, אגב, נחזור קצת לנתונים יבשים של טוויץ', הוא בין, הגיל הממוצע בין 18 ל-34. זאת אומרת, עדיין לא רוב הילדים נמצאים שם. של צופים. של צופים, זה הדבר, והגיל הממוצע אגב הוא 21. מרבית הילדים מעדיפים יוטיוב. נכון. בגלל זה. כן, טוויץ' is more mature content, הוא יותר כאילו לאנשים בוגרים יותר. ילדים מעדיפים, אתה יודע, לראות את הסטרימר שלהם, מעלה גם סרטונים אחרי זה ליוטיוב, עושה לייבים מדי פעם. זו פלטפורמה שהיא מאוד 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 שונה. בטוויץ' זה באמת קהל טיפה יותר בוגר, שבא גם באיזשהו מקום גם לבוא לתמוך בסטרים שלה, וזה לא רק מסות של צפיות, אתה מבין? זה מאוד מאוד שונה. אני חושב שחלק מזה זה שיש המון תחרויות ואירועים שמשדרים אותם רק בטוויץ', או לפחות זה התחיל רק בטוויץ', עכשיו יש את Games Done Quick, אם שמעתם. כן, זה ה-charity. זה גם charity וזה בכלי אירוע של speedruns בעצם. speedrun למי שלא יודע מצופנו, זה שאתה בעצם לוקח משחק ואתה מנסה לסיים אותו, כמה שיותר מהר, תוך כדי לניצול של גליצ'ים, או כל מיני דברים קטנים שאתה מכיר, ואנשים מסיימים משחקים, והוא מטורפת, וגם בעצם דרך זה כצ'ריטי, משיגים תרומות ואוספים כסף. מישהו ניצח ככה בפורטל 2, סיים את פורטל 2 תוך 7.5 דקות, כי הוא מצא גליצ'ים. יש דברים הרבה יותר מטורפים. אני בתור חולה דארק סולס, כאילו יצא לי לראות מלא ספיד ראנים לדארק סולס ולגם לבלאדבורן, ובאמת יש דברים פסיכיים, אנשים מסיימים את המשחקים האלה, כמה שהם קשים בדרכים הזויות. יש לך סיים סופר מריו ב-10 דקות, דברים הזויים כאלו. אני לא זוכר את המספר המדויק, אבל זה היה פשוט מטורף. אנשים סיימו המון משחקים שכביכול אמור להיות נורא ארוכים, כאילו בזמנים לא הגיוניים, בדרכים הזויות ממש. זה מגניב לגמרי. מגניב, אז אחרי ששמענו... רגע, אני אשמח רק לזרוק פקפת אחרון, כי דיברנו וראות אמרת שזה בעצם מה שאת עושה עכשיו פול טיים. רק מבחינת רווחים, אז טוויץ' עצמה לא מפרסמים בדיוק כמה הם עושים בשנה, גם בטח מכניסים את זה לאמזון. גם אני לא. אבל לצורך העניין, נינג'ה, שהוא כרגע הסטרימר הכי פופולרי, ושמרוויח הכי הרבה מהדבר הזה. כבר לא. הוא כבר לא הכי פופולרי. כבר לא, מקום ראשון זה טים דה טאטמן. הוא מקום ראשון. שראוד מקום שני. שראוד עקף אותו, אבל אני חושב שעדיין הוא הכי מרוויח. מבחינת רווחים, כפולוורס וסאבסקרייברס. יש טוויץ', יש ספונסרשיפ, יש הופעות ציבוריות, הוא מרוויח גם יפה מטוויץ', אבל רוב ההכנסות שלו זה ספונסרים, זה אירועים חיצוניים.
בדיוק. בטוויץ' הוא מרוויח לפי הערכות בערך 685 אלף דולר בחודש, רק מהסאבסקרייברס. זאת אומרת, זה לא כולל שום דבר אחר שיש. ברוך השם, הוא לא יירב, הכל הוא לא, טוב. הוא לא יירב, אבל הוא עובד קשה בשביל זה. הוא עבד עבודה מאוד להגיד. מאוד קשה. אנשים, חייבת להגיד משהו שנייה. אנשים חושבים, יוצאים מנקודת הנחה שאתה בא לו מחשב, מדליק אותו, מפעיל משחק, עולה לשידור, ו-the magic happens. זה שעות של עבודה, זה שעות של הכנה, זה גם סושיאל מדיה, זה להכין לייאוטים, זה לדאוג שיהיה לך את החומרה הנכונה ואת התשתית הנכונה לעשות את זה. אני, לדוגמה, לצורך הדוגמה, אם תיקח גבר מול אישה, עם מצלמה, מה הגבר עושה? יזרוק אולי קצת ג'ל, יישב על הכיסא, אצל בנות זה איפור, תאורה, שיער. למי שטועה, זה בדיוק ההבדלים בין מה שקרה בינינו פה בהתארגנות לפני, אני וגל שמנו ג'ל בשיער. ראו את עבודה ככה. כן. ישר מהמיטה. ישר מהמיטה. בדיוק. ראות, בואי תספרי לנו אם כבר באמת העלית את זה, אז מה זה סדר יום של מישהי, או בכללי של סטרימר שעובד פול טיים כסטרימר בטוויץ'? כן, זה שונה, כי תלוי מתי אתה משדר. יש נגיד סטרימרים שיש להם סדר יום עבודה כמו יום עבודה רגיל. קמים בשמונה בבוקר, מתקלחים, מתארגנים, אוכלים ארוחת בוקר, עולים לשידור, עד השעה נגיד 5-4, מסיימים ומתנהלים רגיל. הכל תלוי בדיוק מתי אתה משדר ולאיזה קהל יעד אתה פונה, כי אתם, יש different time zones. כן, אז אם אתה רוצה ארצות הברית, קנדה, אירופה, אתה מתנהל גם בהתאם. ואת למי איזה קהל את משדרת? אני לקהל אירופאי ואמריקאי. אז אני מתחילה בערך את השידורים שלי בין השעה 6-8 בערב. ונמשך עד? הסטרים הכי ארוך שלי היה כמעט 16 שעות. וואו. כן, וזה כבר הייתי כמעט מעולפת, והם רושמים לי, 24, 20, לא. זה היה איזשהו ספיישל או משהו כזה? כאילו מה... לא, פשוט כזה זרמתי, והיה כיף, והיה סבבה, והיה נהדר. זאת אומרת, אוברטיים בעבודה. כן, אוברטיים, יס, אבל זה היה פשוט כיף. כרגע הכל שידור הוא בין 4 ל-6 שעות, משהו כזה. יום עבודה כמעט. בערך. זה רק השידור, יש את הלי הכנות לפני ואחרי. זה כאילו יותר מיום עבודה אולי אפילו במצטבר, חד משמעית אולי. נגיד לך כן, שזה כן, כי גם אחרי השידור, אתה גם עונה לאנשים ששלחו לך הודעות, או אם מישהו הציע לך משחק ואמרת לו whisper me, או תשלח לי הודעה בדיסקורד, אתה עובר. ותזכור שגם לפני שאתה עולה לשידור, אתה מפרסם בסושיאל מדיה. אז מיד אחרי השידור, אתה רוצה להגיב לאנשים שהשקיעו וענו לך ועשו לך לייק, כי הם נתנו לי את התשומת לב והשקיעו בי, אני משקיעה חזרה, אז אני עונה, תודה רבה. תוכן הזה בשבילם בסופו של דבר. בדיוק, אז אני עונה גם לכל מי שכתב לי הודעות, תודה, וכל הדברים האלו אחרי השידור. מעבר לזה, בתקופה האחרונה לשמחתי, אני עושה דברים שהם מעבר לסטרימינג. יצא לי לעשות הרצאה בשביל אמדוקס, מבין, אפשר להגיד, מול 26 עד 28 אלף אנשים, וזה היה מדהים, בקהל כאילו היו 250, עוד אודיטוריום עם 250, וזה היה משודר לארצות הברית, קנדה ואירופה. וזה נתן לי חשיפה מאוד מאוד גדולה. כן, אנחנו ניגע בנושאים האלה, תכף. וגם לפני זה היו הופעות בוויינט, וגם אני פעילה בקהילה הישראלית כבר 13 שנים, אני מריצה גאטרים של ESL עוד בווי גיימס. עוד שזה היה במירק. עוד בווי, כן, בווי גיימס. אז, you know, it's everything out of everything. זה המון, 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 אבל זה ממש לא רק לעלות ו... ברור, זה גם עסק שלם לנהל לפני, כאילו איך אתה צריכה להשיג ספונסרים, לדבר עם אנשים, כל הדברים האלה, זה הרבה מעבר לקהילה שאת מנהלת והזמן שאת משדרת. זה הרבה ניהול מאחורי הקלעים. זה עסק לכל דבר, יש רואה חשבון, יש הכל, זה עסק לכל דבר. למה, דרך אגב, הסטרים עצמו הוא באמת בשפה האנגלית בעיקר, נכון? תראה, אני איתך הכי כנה בעולם. פונה לקהל שהוא לא, כאילו, לא בהכרח ישראלי. אני אגיד לך משהו. הקהילה הישראלית היא מאוד מאוד קטנה. מאוד מאוד קטנה. זה ברור, זה עובדתי, נכון. יפה. בטוויץ' אתה צריך, מאוד חשוב שיהיה, אתה יודע, כמות, quantity, אבל חשוב שיהיה גם quality. אני פונה לקהל יותר בוגר. עכשיו, יותר, ילדים בישראל יותר צופים ביוטיוב, בדברים כאלו. אני רציתי לפנות לקהילה שהיא מחוץ לישראל. גם כן מהסיבה, זה שכן, אמריקאים, קנדים, אירופאים, יש להם גם, הם רוצים לבוא ולתמוך בך בסרים, אם זה סאב, אם זה דוניישן, לזרוק לך מילה טובה, הם עוזרים לך ממש לבנות. תרבות צריכה שונה לגמרי. הקהל הישראלי שכן נכנס כבר לשידור, ברובו מאוד מאוד בוגר, וזה אנשים שמאוד מאוד כיף גם לשחק איתם, לשחקת עם הרבה ישראלים עכשיו גם בטוויץ', אבל לצערי, בטוויץ' הקהילה הישראלית עוד לא פרחה, ואני לא יכולה לעשות הכללה חס וחלילה, כי יש אחוז שהוא מדהים, והוא גם אצלי בערוץ ותומך ועוזר, אבל לקהילה הישראלית אין כל כך נטייה לבוא ולתמוך בעסקים של מישהו אחר, אני אגיד את זה בשפה יפה. וגם יש טיפה... לא אוהבים לפתוח את הארנק ישראלים. לא קשור לארנק, זה לא לפתוח את הארנק, זה להראות תמיכה מסוימת, אבל שיהיה ברור, יש מלא ישראלים שהם פשוט מדהימים. אני עדפתי לפנות לקהילה מחוץ, כאילו, מחוץ לארץ, וכמובן, אם מישהו נכנס לשידור שלי ורושם בעברית ומתנסח יפה והכל, אני מדברת גם בעברית, השידור לא strictly English. אני מדברת גם בעברית
ששואלים אותי שאלות בעברית. ואת מקבלת כזה תגובות, מה זה השפה הזאת פתאום שאת עוברת לעברית? לא, כאילו הם כבר יודעים. הם התרגלו לזה כבר. כן, הם גם התרגלו, או שמישהו חדש נכנס, what language is he speaking? זה Hebrew. Hebrew. אז כן, אבל בדרך כלל אם אני אומרת גם משהו בעברית, אני אוטומטית גם אומרת אותו ישר באנגלית. אז מתרגמת להם. איזה אכפתיות ולה... בטח, אני רוצה שכולם יבינו את כולם, זה מאוד חשוב לי, והמון עכשיו חברים אירופאים שלי מאסטרים, חברים של חברים ישראלים פה מאסטרים, אז זה ממש שנייה מגניב, אתה רואה את זה בדיסקורד. קהילה קטנה וכור היתוך כזה. אמרתי לך, זה קהילה שהיא כמו משפחה שטניה, מיסיס קוגניטו, באה לבקר אותי לפני חודשיים בבית. הייתה אצלי שבוע, ופגשתי אותה דרך הסטרים של זן גיימינג, שהייתי מסטרים ה-CS, כאילו. זה כאילו כמו פעם שהיית פוגש ב-MMORPG, אנשים מחול, ופתאום אתה נפגש איתם. לא רק ב-MMOR, זאת אומרת, בקהילות של משחקים. רק שפה זה, אתה יודע, זה נהיה הרבה יותר גלובלי גם. כן. האמת הזה שנקודה קטנה שאני רוצה להעלות, באמת בהקשר של כל האנשים והכמות והזה, נושא של כניסת ה... ביג קורפורייטס והמיינסטרים מדיה לטוויץ', זה משהו שאני בטוח שאת שמת לב אליו. ואחד הדברים שזה הכי בולט בהם נגיד, זה שעכשיו ה-NFL, לא יודע אם את שמעת על זה, NFL, הליגת הפוטבול האמריקאית. הוא שדר ביום חמישי. ימי חמישי, שזה ממש כאילו Thursday Night Football, זה משפט ברמת הראשי תיבות, TNF, זה שם בכל דבר. יש להם שידור... הם הולכים קודם... לשדר כאילו מדן וכאלו, כבר... או שאתה מדבר לא, על NFL? אני מדבר על ה-NFL כשידור okay. NFL, בימי חמישי שלהם, עכשיו זה כבר לא כי אני שימי חמישי, פלייאופס. זה מטורף, כי אני כאילו, שאני שומע את זה, כי אני שמעתי את זה ממך גם, אתה יודע, דיברנו על זה בימים האחרונים, ואני, אתה יודע, זה מחזיר אותי לימים שבטוויץ' היה כזה, טוויץ' פלייס פוקימון, או כל מיני כאלה, שזה כאילו היה סטרים אינטראקטיבי של איזשהו משחק שכל הצ'אט יכול לשחק בו, וזה היה כאילו ההיילייט, זה היה מקום ראשון בצפיות בטוויץ', וזה מטורף, כאילו. זה באמת הגיע לקטע הזה של לשדר, אשכרה ספורט. מטורף. עכשיו, הם עושים את זה הרבה מאוד, כי באמת הם מבינים שהם צריכים. הם הולכים לשדר את זה בטוויץ' כאילו? הם משדרים כבר, נינג'ה גם עשה, אתה יכול אופציה לעשות קומנטרי בתור, כאילו, כמו הוסט וקומנטרי. נינג'ה יריח כמה חבר'ה סטרימרים שלו, וגם עשה קומנטרי על זה בדצמבר האחרון. זה משהו שנכנס, והנקודה שלי שאני מאוד רוצה לדבר על, האם את מרגישה את זה ברמת התוכן שאת יכולה לעלות, כי... מה זאת אומרת? כן, אנחנו יודעים שהמון, מיוטיוב אני יודע את זה בעיקר, המון קורפרטס לא רוצים שיהיה להם איזשהו שיוך למוצר שלהם או לשירות שהם נותנים. למשהו שהם לא אוהבים. אם זה PC culture, אם זה סטרימר שלא מסטרים אף פעם עם נשים, כמו שהיה אירוע שנינג'ה אמר שהוא לא רוצה יותר להסטרים עם נשים. כל הכבוד, אני מסכים, לא להוציא דברים מהקשרם. הוא אמר שהוא לא רוצה לשחק עם נשים, כי יש לו אישה בבית, ובכנות אני מסכימה איתו, כי תחשוב על זה. ועושים לו שיפ כל הזמן ל... תחשוב שמישהי מקליטה אותו, אומרת משפט אחד, ומספיק שזה הורס לו את הרפיוטיישן, הוא איבד את האישה שלו, איבד את הפרנסה שלו. לגמרי. וגם תיקח בחשבון שאתה כן, אם נמצא עם בן אדם שעות בדיסקורד על בסיס יומי, אתם לא שואלים רק, "Hey, מעניינים, מה נשמע? Go to A, go to B, I'll take sniper." אתם מגיעים גם לשיחות אישיות. אז הוא רוצה למנוע את המצב הזה, שיהיה לו קשר כזה עם בחורה אחרת, שהיא לא אשתו, אני מצדיעה לו על זה. לחלוטין אני מבין אותו, אני רק אומר שעדיין זה יצטייר החוצה כמשהו בעייתי, ואני בטוח שבאיזשהו מקום היה לפחות ספונסר אחד שלא רוצה יותר לעבוד איתו. אנשים שהם, שפעם היה קצת מערב פרוע באינטרנט, ובטח בטוויץ', והשאלה אם את מרגישה את זה ואת רואה את זה, או באנשים שאת מכירה, את בעצמך... מאיזו בחינה, כי תראה, כשספונסר בא ומחפש מישהו, הוא מחפש מישהו שאלף שיש לו צופים, כי הם עדיין מסתכלים על כמות מסוימת. מן הסתם. והם רואים את התכנים, ואיך אתה מדבר, ואיך אתה מתנסח, ומה המטרה הסופית שלך, כאילו שאתה עושה. כי אם זה רק סטרימר שעולה עם משחק אחד קבוע, אין לו תכנים נוספים, אין לו את הקשר עם הקהל שלו, לא יפנו אליו. אבל אם יש לך סטרימר שהוא ורסיטייל, הוא משחק את זה, משחק את זה, עושה IRL, עושה זה, ואתה יודע, הוא עדיין מכבד את הצופים שלו, מכבד את עצמו, ויש לו את הצפיות, אין סיבה שספונסר לא יפנה אליו. אתה מבין? יכול להיות שיש דברים מסוימים שזה יפריע לספונסר, והוא יבוא ויגיד, תראי, אני לצורך הדוגמה, אני מאשנת בשידור שלי. יגיד לי, I don't like that you smoke, אני לא רוצה שתשדרי בשידור, אז תהיה כבר, אתה יודע, החלטה שלי להגיד לו, שומע, זה לא יקרה, או לשידורים שנגיד אני אעשה לך את הספונסרשיפ, אני לא אשן בשידור, okay. whatever. אז בוא נשאל את זה ככה, אם לפני שנתיים שהתחלת, הרגשת איזשהו שינוי באיך שאת צריכה להעביר את התוכן שלך, בין בטח. אם זה שפה ובין אם זה זה איזה בי... איזה שאלה? נגיד לך גם למה. היה סיפור אז עם ג'ייק פול, זה היה, איך קוראים לו אחיו? תבחרי, ג'ייק, לוגן. לוגן, זה היה לוגן שהוא הלך ליפן, ואז הוא... Suicide Forest video. כן, והוא צילם מישהו שהתאבד, כאילו זה דבר משעשע ודבר משמח, שזה דבר אותי מאוד שהרתיח. איפה? ביוטיוב. ביער ה... כן, ביער ה... ואתה צריך ללכת על שביל, והוא החליט לחתוך, ובאמת מצא מישהו וצילם את זה, וגם צחק על חשבונו. ומה שקרה, כי יוטיוב שינו את הפוליסי שלהם מבחינת פרסום, מה שהכי הזוי ביוטיוב, שהם לא הורידו את הסרטון הזה, זה היה ממש הזוי.
הם גם שמו אותו בטרנדינג באותו זמן. זה הזוי לגמרי. שטרנדינג, למי שלא יודע, זה לא אלגוריתם רנדומלי, זה אנשים שבוחרים לשים את הדבר הזה, ולוגן פול היה כאילו יוטיובר מאוד מפורסם, ומאוד פופולרי, והיה בעלייה מטורפת, אז הם ראו סרטון שלו, ופשוט בלי להסתכל על תוכן. טרנדינג בנאמבר 1 בוורד או בארצות הברית, כן, ומה שקרה הוא, יוטיוב מהר שינו את הפוליסי שלהם, כי היה על זה אאוטרייג' רציני, וטוויץ' רצו להימנע ממצב כזה שיקרה בטוויץ', אז הם גם שינו את הפוליסי שלהם. אז יש יותר החמרה בתכנים אם הם סקשואל או שפה שהיא אסורה, ובעיניי זה מקום, זה אחלה שהם עושים את זה, כי אין מקום לסוטים, לבריונות, לאנשים שהם רייסיסט או סקסיסט, אין להם מקום באף פלטפורמה. אז מבחינתי, אם הפלטפורמה אפילו מקשה עליי... חוץ מפורצ'ן. חוץ מפורצ'ן. אני מצטער. לא, אני אומר... לא, מה, היסטרימרית? לא, לא, פורצ'ן זה הפורום המיתולוגי. הפורום אמריקאי, בלי צנזורה... זה הבית של כל הפדופילים והפסיכופטים של ארצות הברית, אבל... בוא לא נפרסם את זה, בבקשה. אתה מספיק פופולרי, הוא קיים המון שנים. אני לא הכרתי, ברוך השם. ממש מפתיע, אני חייב להגיד, אבל בסדר. אבל דעתי זה נהדר שפלטפורמה לוקחת ככה ברצינות את הדברים האלו, כי באמת תזכרו שאתם לא יודעים מי יושב מהצד השני של המחשב. צריך להיות סינון. אז אפילו אם מקשים על סטרימרים ואומרים להם, אם אחד הצופים שלכם יגיד ככה וככה בוויס, או ירשום בצ'אט ולא נתתם לו בן, זה יהיה עליכם, אז זה מכריח גם את הסטרימר ואת המודרייטורים לשים יותר עין על צ'אט ולשים לב גם מי נכנס לדיסקורד. בעיניי זה מהמם, כי עם כל הכבוד, אני לא רוצה שילד נגיד, או מישהו משחק או מדבר בצ'אט, ומישהו פתאום ייתן לו הערה הומופובית או משהו כזה. טוויץ' זה מקום שאתה אמור להרגיש בטוח בסייפטי של הבית שלך, או איפה שאתה נמצא, ולדבר עם אנשים שיש לך קשר איתם, שיש לך מכנה משותף איתם. לא מקום שתבוא ותחווה בריונות או דבר שהוא לא נעים, כי הרבה פעמים הילדים אלו באים לטוויץ' כדי להרגיש סייף זון ולהרגיש שאתה יודע שיש להם מקום להתבטא בלי שישפטו אותם. אז אני דווקא מברכת על השינויים האלו. זה נותן לך המון אחריות גם בתור סטרימרית. אין לי בעיה, אני בקטע הזה. לא, אני לא אומר את זה בקטע רע. אני אומר פשוט שאם פעם סטרים היה כזה כמו, כאילו, דעת, להריץ משחק, לשחק, לצלם את עצמך משחק, ואתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, ואין השלכות לדברים, כמו שגיל הציג את זה, מערב פרוע, היום בתור סטרימר אתה מציג תוכן שאם אתה פופולרי, ואם יש לך ספונסרים וכאלה, אתה צריך לקחת על זה אחריות, ובאמת לשמור על דברים... שיהיה ברור, יש לכולנו הומור, ואפילו הומור שחור, ואנחנו צוחקים, אבל אוף סטרים, כי אתה היום, וזה דבר שהוא גם פחות טוב, היום כולם נעלבים מהכל. היום everybody is freaking sensitive. אבל סיפרתי את זה קודם, נכנסתי לטוויטר, וכל שעה. כולם כועסים על כל דבר אחר. בדיוק, תמיד יהיה משהו למישהו להגיד, אבל ברגע שיש לך basic guidelines של הרייסיסט, אתה יודע, סקסיסט, all of that, ואתה לא חורג מהגבולות האלו, אתה יכול להגיד הכל. And of course, אתה יודע, not showing your skin on Twitch to get views. אבל כן, זה נהדר שזה ככה. תראה, מאוד הייתי רוצה, אתה יודע, לפעמים היו לי בדיחות שישבו לי על קצה הלשון, ואתה יודע, זה ברוח טובה והכל, ואתה יודע שהם יודעים שזה באהבה, אבל מספיק שמישהו שם בקודקוד, או איזה צופה שלא הכי אוהב אותך, פתאום יעשה עליך ריפורט, חבל להבט את הפרנסה שלך, אז שומרים על חוקים מסוימים, ואחרי זה בדיסקורד, גם ככה אני מבלה עם הצופים, אז אתה יודע. זה הפלטקאסט, זאת אומרת שדיסקורד באיזשהו מקום הפך את המפלט לדבר הזה. להיות יותר פתוח עם הקהל שלך, שהוא באמת אמין ו... בטח, סיים השידור, קצת... קצת אולי, קצת המערב הפרוע במילונים קטנים, אבל נראה לי זה מאוד מחבר אותנו לנושא הבא, לא? כן, מעניין אותי לדעת, אחרי שאנחנו באמת מדברים על, על סטרימרים כדמויות מייצגות בצורה כזו או אחרת, ואחרי שאפילו ראינו אמת מפורסמים בטוויץ' כמו דרייק, דרך אגב, שהופיע בסטרים של, של נינג'ה. הלייטר שחק פורטנייט. כן. כן, ומאז הוא לא מפסיק לדבר על זה. את חושבת שנראה עוד מפורסמים בטוויץ' בעתיד? לא ראיתם עכשיו שיש את פוסט מלון שמכור לכל עובדותי, בן אדם מפלצת. משחק פצצה, תקשיב, יש מלא סלבריטאים או ג'ק בלק שרוצה עכשיו לעשות ג'ק בלק, אני לא זוכרת מי השחקן כדורסל שמשחק את ה-NBA 2K, רק כי הוא אוהב לשחק כאילו עם הדמות שלו, אני מנסה להיזכר. יש לך המון כאלה, זה ממש שיח כבד בעולם ה-NBA עצמו. כן, זה נושא שלם. אלא הם פשוט, הם תמיד כאילו מבקרים אחד את השני על הרייטינג שהם קיבלו בה, איך הם נראים והרייטינג שהם קיבלו, למה קיבלתי רק 89, אני כאילו השחקן הכי טוב. תבינו ששחקנים גם לא מחבלים, אתה יודע, סלבריטאים זה לא רק ספורטאים וכאלו, רוב הספורטאים משחקים כי הם אוהבים משחקים באופן כללי. אבל כן, אני חושבת שגיימינג זה דבר, הוא די מענה, ואני חושבת שכל אחד, אפילו אם הוא לא גיימר, אפשר למצוא לו משחק שהוא אוהב ויתחבר אליו. אם זה פאזלים, אם זה, אתה יודע, אסטרטגיה, אם זה FPS, תמיד יש איזושהי תעסוקה שאפשר לתרגם אותה למשחק. אתה מבין אותי? ברור. אז כן. מגניב לגמרי. משחקו. אז בואו נשים שנייה
ממש קצת זמן את כל העניין הזה של טוויץ' בצד, אחרי שדיברנו בעצם על מה קוויניקי עושה ומה זה טוויץ' והכניסה של המיינסטרים מדיה לטוויץ', אני ואני בטוח שגם גיל נשמח מאוד לשמוע איך התחלת בעצם, כי אני יודע שיש לך סיפור מאוד מעניין מאחורי זה. איך בעצם נכנסת לגיימינג, לסטרימינג, מה פתאום גרם לך להגיע לשלב הזה שאת אומרת, אני רוצה להתחיל לשדר. תראה, כמו שאמרתי לכם, ממש מגיל אפס אני משחקת, בגיל שש פירקתי והרכבתי את המחשב הראשון שלי, ומאז אני עושה את זה, זה פריקינג כיף. ועם השנים שיחקתי בסביבות גיל 16 או 17, לא, 17, נכנסתי ל-Call of Duty, והתחלתי לשחק, ואפילו הייתי מודעת כאילו, לקלנים וכאלו, כי הייתי בעולם שלי גם בכנות, בארץ הרגשתי בזמנו די לבד, אני בטוחה שהיו עוד גיימריות, אבל גם בזמנו שניסיתי, נגיד לצורך הדוגמה שכבר... זה היה הרבה פחות מיינסטרים מאשר היום. בדיוק, גם בפעם הראשונה שנכנסתי לשרת TeamSpeak, קיללו אותי. בחורה, נעשה לך ככה, נבקר את ההורים, אני אומרת את זה בשפה יפה. וכנות היה לי שם פשוט חבר שעזר לי, נוריאל באותו רגע, ופשוט הרגיע את כולם. וכששיחקנו ביחד, לאט לאט, גם ב-Call of Duty אני מפלצת, אני מרשה להציל לומר את זה, הם התחילו לכבד אותי. ואז התחלתי גם לעשות, כאילו להריץ גאטרים ב-V-Games, ובאמת להתחיל לארגן, לעזור לארגן את הקהילה הישראלית, ולאט לאט זה היה קל יותר וקל יותר להשתלב במקום הזה, ושם נכנסתי לקלן הראשון שלי, M.O.B, מוב, ואיתם התחרנו בלנים וכאלו. כן, הפשן הזה זה אחד הפשנים הגדולים. הסיבה, לדעתי, לא לדעתי, אני יודעת, שגיימינג היום תופס לי מקום הרבה יותר רציני וסטרימינג, כי לצערי, אני... טוב, זה החלק שאיפה נהיה לי קצת קשה. ואני קצת, האם אני הולכת קדימה אחורה, תסלחו לי, כי זה... תקחי את הזמן, זה בסדר גמור. זה החלק הקשה. כל טוב. כשהייתי בת 15, אמא שלי אחות אחרית בהלל יפה, תמיד הרצתי אותה, ואני רציתי להתנדב במד"א להיות חובשת. ובגיל, בכנות, נכנסתי למד"א ב-14 ו-8 חודשים. ובגיל 15 היה לי, נכחתי בפיגוע הראשון שלי. לאחר מכן... על איזה שנה אנחנו מדברים? אני מדברת על האינטיפאדה השנייה. האינטיפאדה השנייה. אני מאזור חדרה, והיינו בירת הפיגועים, אנחנו, סליחה, ונתניה באותה תקופה. סך הכל הייתי ב-11 פיגועים, אם זה פיצוצים, אם זה עיריות, אם... זה גם... בסדר. בסדר, הכל טוב. זו הייתה תקופה מאוד טעונה, אבל הייתי גם מאוד חזקה, אז הייתי ג'אדאית, כאילו... לא ראיתי בעיניים, לא ידעתי מה זה לבכות, לא. פשוט תפקדתי וזה היה מדהים. גם תוך שנה שלחו אותי לקורס, טהרן, נתן, עתן ומדריכים, שזה תחנת עזרה ראשונה ניידת, זה נותן לך גם הכשרה לעלות לניידת טיפול נמרץ, וגם להעביר, המדריכים זה להעביר קורסים לחניכים חדשים. אני הייתי במד"א שש שנים, שש וקצת. השנתיים הראשונות במד"א היו מאוד טראומטיות, אבל לקח לזה... זמן לשקוע, זה לא קרה באותו רגע. באחד הפיגועים, היינו שני רכבים מאחורי המחבל. עם האמבולנס חזרנו מבטוח בחוף הים של חבלן. הרכב מולנו היה עוד רכב, והרכב של המחבלים היה מקדימה. אפילו השדרן אמר, הנה שיר חמים, שיר שיחמם אתכם ביום קריר שכזה כי ירד מבול. ואז שמעתי עיריות, ופתאום שאני אומרת לנגד של עדי אל מנאג'ם, יש עיריות, היא פשוט חסמה את הכביש שאנשים לא התקרבו, ואני אינסטינקטיבית שמתי שכפץ. לקחתי תיק חובש, ורצתי. המחבלים עדיין בחיים ואני לא ידעתי את זה. ופשוט רצתי, ואתה רואה פשוט שתי M16, מרסס אנשים ברחוב. אני לא אציין שמות, אבל הייתה מישהי ש... הכדור פשוט עבר לה בראש, והיא פשוט שהיא נפלה, ראיתי אותה. ורציתי למישהי שלמעשה גססה, וגם בתמונות בעיתון רואים שאני מדברת עם מישהי ומנסה להפוך אותה כדי לראות אם הכדורים יצאו מהצד השני, והיא שואלת אותי, אני אהיה בסדר? והטלפון בצד, ומישהו צורך, זה נוקיו את המנגו הישנים האלו, ומישהו צורך שם, ואני אומרת לי, אני אהיה בסדר, ואני אומרת לה, בטח שתהיה בסדר. ואז אני צורכת לנהל את טיפול נמרץ, בואו, קחו אותה, אני מתמוטטת פה. באמת הייתי מה זה חזקה, אז אפילו בסוף הפיגוע אני ישבתי, הטפתי את המחבל, את אחד המחבלים, קחו אותם לאבו כביר, והייתי גאה במה, אני עד היום גאה במה שעשיתי. את צריכה להיות, זה מטורף.
אמרת, זה היה אחד הסיפוקים הגדולים, אבל הוא השאיר מטען מאוד מאוד כבד. מאוד כבד. ועבר קצת זמן, וכלום לא קרה, הייתי בסדר, והמשכתי להתנדב, ועשיתי מה שאני אוהבת. ותאמת, שיחקתי אפילו יותר, זה היה מנתק אותי, זה היה מוציא אותי מהיחצה הזה, שהתחיל לאט לאט לעלות. ויום אחד, המצב הבריאותי שלי פתאום התחיל להידרדר, אני פתאום מקבלת פוליפ, שזה כאילו סוג של פוליפ, שזה גידול טרום סרטני בשלפוחית, ואני בת 23, ואני מקבלת דלקות ודברים שהם לא הגיוניים, ואז זה היה בגיל 22, סליחה, ואז פתאום הייתה לי נפילה, לצערי, לדיכאון מאוד מאוד כבד, חרדה, היו לי 4 ומשהו חודשים שאפילו לא אכלתי לראות אור יום, ואני תמיד אומרת את זה חוץ מאמא שלי, שהייתה מדהימה, ובזכותה אני כן פה היום. גיימינג הוציא אותי מהמיטה ומהספה, וגרם לי לשבת, וגרם לי לדבר עם אנשים שעזרו לי, והחבר הכי טוב שלי, נתי, תמיד שהיה לי תקפים, גם בטים ספיק וזה, הם איתי, הם עוזרים לי, יש לי מי לדבר אפילו שאני לא מסוגלת לצאת מהבית. יש משהו לאנשים שסובלים מ-PTSD חריף, זה קרה רוגופוביה, אתה מפחד ממרחבים פתוחים, אתה מפחד לצאת מהבית כי משהו יקרה. אני יכולה להגיד לך ש-99.9 מהזמן אני בבית. גם אם יראו את האינסטגרם שלי, אומרים, היית פה, היית פה, לא, תשימו לב, קירות שונים בבית. קירות שונים בבית. בדיוק. ומה שקרה זה היו 2 ומשהו מאוד מאוד קשות, עברתי גם דברים אישיים, גם אני קצת חוזרת אחורה גם בתקופה של הפיגועים, איבדתי מלא חברים. מלא חברים בתאונות דרכים, גם בני משפחה, איבדתי בשנתיים בסביבות 8 אנשים קרובים. וזה היה מטורף. קצת מהכדור שלג של באמת הרבה דברים. זה היה סנובול פשוט מטורף. כאילו, זה היה מחלות ותאונות דרכים. וכשהתחלתי לצאת מזה לאט לאט, היו עוד כמה דברים אישיים שקרו, והחלטתי, אני לא רוצה להישאר פה יותר. תבין שעבדתי בהייטק, ברוך השם קניתי בית, ברוך השם עוד איכשהו הצלחתי, ביחד עם ההורים כמובן, שיהיה ברור. ואמרתי, אני לא יכולה להישאר פה יותר, ועברתי לקנדה, רציתי שקט, רציתי peaceful place, קצת להתנתק, לשנות מקום. בדיוק, וגם באיזשהו מקום, כי התחלתי בעזרת טיפול כמובן, לאט לאט לצאת מזה, עשיתי משהו שהוא לא צפוי. קמתי ועזבתי למקום להיות בו לבד, שהפחד הכי גדול זה גם להיות לבד. אמרתי, אני נלחמת בזה, לא יעזור. אז החברים שלי אפילו עשו התערבויות, היא חוזרת תוך שבוע, היא חוזרת תוך חודשיים, נתי אמר, היא לא חוזרת. והוא סוג של צדק, כי הייתי 4 שנים בקנדה. באיזשהו מקום גם שיקמתי את עצמי, עזרתי לעצמי. זה משהו שיכול גם נורא לעזור, באמת, כאילו, להתרחק כל כך במקום שהוא זר לך, מצד שני, זה גם סוג של התחלה חדשה, ואתה... גם, זה גם מקום כל כך פיספול. אנשים כל כך רגועים, וכל כך, כאילו, תראה, הם מאוד שונים, הם מאוד מנומסים, אבל קרים. אבל, אף אחד לא מתפוצץ לידך, אף אחד לא יורה לידך, אתה לא מקבל את התראות של... אין לך את זה בחדשות כל הזמן סביבך. של פיגוע, פיגוע, אני רואה את זה, זה מעלה לי ישר, אני מעיפה את זה. פה לא קל לחיות, באמת. ממש לא, אבל אין, זה המדינה, זה הבית, זה אימא, זה מרקתם אני וג'חנו, דיברנו על זה. וג'חנו ביום שבת. כן, אז... ועכשיו נצא לצד החיובי יותר. יא, סיימנו עם החלק היחסה. כשחזרתי לארץ, הנחיתה עצמה לא הייתה הכי פשוטה, כי אחרי שנים שלא הייתי בארץ, וחבר טוב איתי מארצות הברית אמר לי, you're stupid, הייתי עכשיו בכנס של יוטיוב, למה את לא מסטרימה? הוא אומר לי, כדי לעצמן אותי, you look decent, you play decent, you're decently funny when you're tipsy. קצת מעצבן אותי שהוא התחיל עם ה-you look decent, כי זה לא... לא, לא, הוא יודע איך לעשות לי טרולינג ופסיכולוגי. אתה צריך לדעת איפה לגעת בנקודות אצל אנשים. Poke the bear. ובתמיכה של החבר הכי טוב שלי אמרתי, נתי, ובחור בשם טאקוס, ויקטור, שהוא גיימר שפגשנו דרך Dead by Daylight מנורווי, הם ממש דחפו אותי לסטרים, והם גם הראשונים שעזרו לי, כי רק נחתתי, כרטיס מסך לא עבד לי, זה לא עבד לי, אז הם, אתה יודע, הם עזרו לי עם הכל, הבאתי איתי כמובן ציוד מקנדה שקניתי, אבל היה חסר לי מצלמה טובה, אז הם פיצ'ד אין, קנו לי מצלמה כדי לעזור לי להתחיל, כאילו החברים שלי דחפו אותי קדימה כל הזמן, וזה יצא להיות הדבר הכי טוב, כי אני יכולה לקום בבוקר, מתי שאני רוצה, כמובן שאם אני לא עובדת, אני לא מרוויחה, אבל אם היה לי לילה קשה, היה לי סיוט, בדיוק. היה לי סיוט. חטפתי את כיף עם פרקוס ולקחתי תרופה שהפילה אותי ל-14-16 שעות. אני יכולה להגיד להם, guys, I'm sorry, I'm not well today. I'm gonna see you tomorrow. והם מבינים והם אוהבים אותי והם תומכים בי. באף מקום עבודה אחר, אתה לא יכול לעבוד על שליש משרה או שני שליש משרה. אתה מבין? וזה מה שהיה קורה לי. הייתי טובה מאוד במשרות שהייתי עובדת בהם, אבל בגלל המצב הבריאותי שלי, הייתי מפרקסת בעבודה שעות. אתה גם רואה איך מסתכלים עליך. אז היום אני עובדת בבית, בסייף זון שלי, בתנאים שלי, בזמן שלי, אין דבר שיותר מתאים לנכות שלי.
אני 150% הנכות. אני עושה הכל כדי לא להיות תלויה במדינה ובקצבה, כי לדעתי, כמה שאני גם צריכה את זה בימים שאתה יודע, אני לא טוב, ויש לפעמים גם חודשים שאני לא מתפקדת, זה יכול גם להגיע לחודשים. כשאני כן עובדת והכל, שילך למישהו אחר. טוויץ' מביא אותך לנקודה זה שאתה לא צריך להסתמך על משהו אחר שיתמוך בך. אם זה הורים, אם זה חברים, כל דבר שהוא חיצוני. אתה אשכרה יש לך עסק שאתה המוצר, אם תעבוד כמו שצריך ותשקיע, אתה תתוגמל על זה. זה גם תלך המקום ליצור, אני מניח, שזה דבר שעוזר בטירוף. זה מדהים. כאילו אין פה רק את העניין הזה גם של באמת פרנסה, אלא משהו שמדרבן אותך, להוציא תוכן שאת אוהבת, לעשות משהו שאת נהנית ממנו, ובעצם להתפרנס מזה לכל דבר. זה נותן לך המון מוטיבציה, כמו שאמרת, לקום מהמיטה, ואנשים נחשפים אלייך, ואת מקבלת המון תמיכה. וזה כיף, זה כיף כל הפרגון. אני יכולה להגיד עוד משהו? ברור. בוודאי. הכל. אני אגיד לכם משהו, הצופים שלי לא ידעו ממה אני סובלת עד שהייתי שנה וחצי בשידור. הם לא ידעו, כי בכנות הייתי משקרת להם, ואמרתי להם, שיקרתי לכם. אני עסוקה, אני צריכה ללכת, קרה משהו, כל תירוץ אפשרי. עד שיום אחד נשבר לי, אני אומרת, אני מדברת איתם, אני רוצה שהם יכירו אותי, ונמאס לי לשקר, בא לי לרשום להם, היה לי freaking seizure, I had a panic attack, I feel like shit today, I'm sad, I'm not gonna... אני רוצה להרגיש גם פתוח לבוא ולפרוק. ובשידור אחד רשמתי להם, we need to talk. ופשוט, אני עשיתי לעשות את זה גם כמה שיותר מהר, כי התורם הזה עושה לי. אז בחמש שניות הסברתי להם, יש לי PTSD, יש לי זה, יש לי זה, יש לי זה, מצטערת ששיקרתי לכם, היום אני מפסיקה לשקר לכם. הכמות הודעות שקיבלתי אחר כך, ש-I can't believe it, יש לי גם את זה, לאחי יש את זה, לבת שלי יש את זה, לא ידענו, תודה שאמרת. היום יש אצלי חבר'ה שבאים, סובלים מ-PTSD, גם חיילים מארצות הברית, שאנחנו בצ'אט שלי מדברים על הדברים האלה, how was your day, שיטי. אני אצור מבחינתי את המשחק, ואני אשב לדבר עם הבן אדם, אני יודעת מה עובר. סוג של הקהילה המצומצמת, לא, לא כזו מצומצמת אפילו, אפשר להגיד, כי זה בעצם, את מדברת פה, נוגעת בכל העולם, ולכולם יש את הדברים האלה. גיימינג, אמרתי לך, גיימינג עוזר לך לצאת מהקומפורט זון, ולהיות בסוג של עולם אחר לרגע, לקחת פאוזה, ואתה יודע, לצאת מהשגרה איכסה, וליהנות. וגם לשלוט במה שקורה סביבך. סטרימינג, ודרך אגב, תיקח בחשבון שאף אחד לא יודע איך אתה נראה, מי אתה מאחורי המיקרופון. אנשים עם בעיות חברתיות, אנשים שסובלים מבריונות, אנשים עם הפרעות קשב, הם גם חלקם הגדול מתחבר לטוויץ' כי הם, וואי, אוקיי, אני אוהב את המשחק הזה, אני מתחבר לסטרימרית הזאת, והקהל שלו מגניב, יש לי חברים חדשים, וזה ממש חברים, ואתה מרגיש שמקובל, כי אף אחד באמת לא יכול לשפוט אותך מאחורה, אלא אם כן אתה אומר משהו לא במקום. נכון, בדיוק. זה הסייף זון הכי מדהים שיש. בדיוק נתקלנו בכתבה באתר שנקרא Shift Design, שבאמת... הכותרת של הכתבה הייתה Why the world needs video games for good mental health, וכאילו... הכתבה עצמה בעצם, אחד הדברים שהיא מדגישה הכי טוב בעצם, זה שאם ניקח סתם דוגמה כיתת לימודים ממוצעת, אז יהיה לך את הילדים היותר מוצלחים, אם זה ציונים טובים, מוצלחים זה לא מושג טוב להשתמש בו, אבל כאלה... מוצלחים בלימודים. כן, עם ציונים גבוהים יותר. כן, ציונים גבוהים יותר, כישורים חברתיים גבוהים יותר, או את הילדים שהם קצת פחות קשה, יותר קשה להם להשתלב בחברה, והציונים שלהם טיפה יותר נמוכים, ו... אם ניקח משחקי וידאו ונשים אותם, נלביש אותם על הכיתה, זה בעצם משהו שכולם יכולים להתחבר אליו, בלי קשר לכמה הכישורים החברתיים שלך גבוהים או נמוכים, בלי קשר לציונים שלך, בלי קשר אפילו לאינטליגנציה שלך, זה פשוט לא קשור תמיד למי אתה כבן אדם וכמה אתה באמת מוצלח. וזה באמת נותן פלטפורמה לאנשים להתחבר, להרגיש שייכים, להרגיש שיש להם מקום, להרגיש שיש עוד אנשים כמוהם ואחרים, ואפילו להתפתח ולצאת מעבר למי שהם, או ללמוד המון המון דברים חדשים באמת על ידי הקשרים שהם יוצרים מהמשחקים האלה, וזה דבר שהוא מדהים. רק שתדע שזה לא עוזר רק לאנשים עם בעיות מנטליות. לכולם, נתתי את זה כדוגמה. זה מה שאמרתי בהרצאה של זטוק, תחשבו שאתם מפתחים משחק שהוא physiotherapy based games for kids. אתה רואה ילדים בפיזיותרפיה, הם לא רוצים להתאמן, כואב להם, מציק להם, שים VR, שים, תן להם שתי תודה ידיעות, שים להם משחק שמדמה את הפיזיותרפיה, תודה, בהסוואה של משחק. ברור. שחקו בכיף. זה מה שהם נהנים. לך לבית חולים, לוינשטיין, שים על חיילים שלא יכולים לקום יותר מהמיטה, שים להם VR, קח אותם לאיטליה, קח אותם לארצות הברית. אתה יכול לקחת אותם לכל מקום, כי גם גיימינג עוזר לאנשים ש... לא יכולים לזוז פיזית במרחב. יש חברות שעושות את זה דרך יש, אגב. זהו, יש ארגונים, את גם בזטוק שלך, שאני מוליץ אגב לכולם ללכת לראות מי אותו. מי שלא ראה. נהדר, מי שלא ראה עדיין. דיברת על שני ארגון אחד או שניים, אני מכיר שלושה ארגונים. אני דיברתי על סטייקאפ. הסטייקאפ. אני מכיר, אגב, יש חברה בשם צ'קפוינט, לא הצ'קפוינט הישראלי, שמתעסקת גם בנושא הזה של... to help people with disabilities play video games. ויש גם Gamers Outreach Foundation. כן, ויש את Able Gamers. בעצם זה עולם שלם
שנחשפתי אליו, אני חייב להגיד רק מהזטוק שלך, זאת אומרת ש... קול. כי כשאנחנו וחשבנו להביא אותך, וממש רצינו להריח אותך, ממש רצינו לדבר על טוויץ', ורצינו קצת לדבר על נושא שעכשיו קצת נראה לי כל כך בנאלי, אבל הוא גם לא, הוא גם חשוב, נשים בתעשייה הזאת, שזה נושא מאוד חשוב בפני עצמו, אבל אז כמו כל מערך פודקאסט טוב, עשינו מחקר, והסתכלנו על הסרטונים שלך, ונתקלנו בזטוק שלך, ונחשפתי לעולם שדווקא אני מאוד מכיר את המצד השלילי, גיימינג גרם לי לנשור מהקולג' אימהות בפייסבוק נגד פורטנייט. גיימינג... תשמע, יש לזה צדרה. יש לזה צדרה. יש לזה צדרה, אבל הכל קשור לגבולות. לי היו הורים שנתנו לי את הציוד מחשב, נתנו לי לשחק מגיל אפס, אפילו, בוא נגיד אפילו בתכנים שאני לא אמורה, אבל הייתה הגבלה. אני אפילו יכולה להגיד לך את הלוז. את יכולה לשחק משש עד שבע עד שמונה, אז היה נשואים פלוס, שתודה להם, הם לא ראו מה זה, והיה נשואים פלוס, ואז זה היה סימפסונס. אז מותר לך לשחק כשאת חוזרת מבית ספר, סיימת שיעורי בית, סיימת, סימפסונס, אתה יודע, נשואים פלוס, למיטה. אין דבר כזה, במילה אחת לא במקום, טק, אין אינטרנט, פוצצי עד מחר. אין. תצעקי, תתפקי על הרצפה. ואתה יודע, בזמנו היה מספיק שהיא פה משאירה את הטלפון פתוח, אין אינטרנט. זו בעיה מאוד גדולה היום, באמת, כי כאילו להורים יש תפקיד מאוד מאוד חשוב. זה יש להם, זה התפקיד נקודה שלהם, הורים באים לחנך. כל מי שרושם, סליחה, שזה עצוב המצב הזה, אלו הורים שתקעו את הילדים שלהם מול מסך, אם זה אייפד, מול טלוויזיה, מול משחקים, כי לא היה להם כוח באמת לתת את התשומת לב לילדים שלהם, וזה דבר שהוא קשה להגיד. אבל אם תחשבו, אז כן, תקעתם את הילדים שלכם מגיל קטן מול מסך, בלי הגבלה. תגבילו. יש זמן לשחק בחוץ, יש זמן לעשות שיעורי בית. ברגע שנוח לך, במרכאות, קוראות ענקות, לתקוע את הילד שלך מול מסך, כי אתה רוצה לעשות דברים אחרים. אל תתפלא אחרי זה של הילד אין גבולות. וכשאתה לוקח את המשהו שהבא בשבילו 80% מהזמן אחרי בית ספר... מהתשומת לב שילד דורש בעצם. הוא רוצה את התשומת לב, הוא מקבל את התשומת לב מהמשחק, מהחברים שלו. אם אתם בחרתם ככה להתנהל, אל תתפלאו שאתם לוקחים להם זה, יש להם טנטרומס ועצבים וזה. פשוט תגבילו אותם מגיל קטן. יש זמן מסך, יש זמן שחק בחוץ, יש זמן להיות עם סבא וסבתא, יש... תעשו את זה נכון, זה לא יקרה. זה בדיוק מה שרציתי, כאילו התחלתי להגיד, ואז את לקחת את זה. סקיל. שאם תראי באמת, כאילו אם אנחנו נתקלים בכל הכתבות שיש שם במיינסטרים מדיה, הנושא הזה שמציג באמת גיימינג כהפרעה נפשית, גיימינג כהתמכרות, אם זה מחנות גמילה מפורטנייט, ותלונות של הורים, וקבוצות בפייסבוק, וידה ידה ידה גם בארץ וגם בעולם, שמשהו שמאוד מאוד ניכר זה שהורים מאוד זורקים את האחריות במקרה הזה, וזה מעצבן לראות את זה. בגלל זה אני באה ואומרת את זה, אתם לא יכולים לבוא, הפורטנייט גרם לזה. בדיוק, זה מעצבן לראות את זה. מישהו קנה מחשב, מישהו חיבר את האינטרנט, ומישהו נתן רשות להשתמש בזה בזמנים האלו. It's you, not the kid, not Fortnite. It's you, absolutely you. אז אם מורים באים לטענות שיסתכלו במראה, יגידו, אני תקעתי את הילד שלי מול מסך, אני לא נתתי לו תשומת לב, וזה מה שקרה. אני יכולה לתת, ברוך השם, את האחינים שלי כדוגמה, הם חולים על משחקים. כולם היום חולים על משחקים, זה אין פה את לברח מזה. אח שלי אומר להם, שמים שמונה, אין אייפד, קפלו, לא, לא, קפלו. קפלו. נגמר הסיפור. ועוד אני, כשאני הדודה המגניבה, אני רוצה לשחק, I'm the cool auntie. לא, לא. קפל. זה אין להם מה לומר. ברור, חייב, הגבולות האלה, ובכלי גבול הטעם הטוב, נראה לי, זה העניין. כן. אם כבר דיברנו על גיימינג כהפרעה, כאילו אמרתי מקודם, זרקתי את המושג הזה, גיימינג כהפרעה נפשית, וזה שזה באמת התחיל להיות... אגב, התמכרות לגיימינג כהפרעה נפשית. התמכרות לגיימינג, סליחה, כהפרעה נפשית. אני בעצם טועה כאילו, איך זה שונה ממוזיקאי שמנגן 13 שעות ביום, או מתאבק של WWE ששובר את הגוף שלו. זה שונה, כי מוזיקאי מתפרנס ממה שהוא עושה. יש הבדל מאוד מאוד גדול. אם אתה עושה... תכנאי הסאונד שלנו לא הסכים איתך 100% עם זה. אנחנו נשנה את זה, נפתח להורד. אבל אני אומר, תראה, זה שונה שזה הפרנסה שלך. אם אתה משקיע במשהו שאתה אוהב, ואתה מוזיקאי, ואתה מחכה לפרוץ, כן, אתה צריך את השעות האלו, השקעה כדי להגיע לאן שאתה רוצה. לשבת לשחק במחשב, אם אתה לא באמת לוקח את זה ללב אחר. אם אני מתאמן ומשחק המון ומשחק בקבוצה תחרותית. אם אתה מכור לתחביב הזה, לא מבחינת לקחת את זה לשלב הבא ולהתפרנס, מזה זה התמכרות לכל דבר. אם אתה מעדיף, במקום ללמוד, לנקות את הבית, להוריד את הזה ולשבת לנגן, שאין לזה באמת תכלית חוץ מהנאה שלך באותו רגע, כן, אתה מכור לזה. זאת אומרת, הנושא הוא בעצם מה אתה עושה עם זה. יש איפה הקו עובר בין ה... גבול הטעם הטוב הזה שדיברנו. יש גם וורקהוליק, אתה יודע, יש גם מכורים לעבודה, אז זה לא חייב. חד משמעית, חד משמעית. אני רק, השאלה פשוט, זה כאילו בא להגיד בעצם ש... השאלה שלי באה להגיד שמה ההבדל פה, אם נגיד עכשיו אני מוזיקאי, ואני עוד לא עושה מזה מקצוע, אבל לצורך העניין אני מכור לנגן בגיטרה, ואני יושב ונגן בגיטרה מהבוקר עד הלילה. אני אשאל אותך ככה, זה לא משנה מה הפעולה, אתה עושה איזושהי פעולה שמונעת לך ממך להתקדם ביום יום? סבבה, אבל אני לא יודעת ספציפית על זה, למה לא לוקחים ומגדירים נגינה, או לא יודע, מוזיקאים שמנגנים כל היום ולא עושים מזה מקצוע, בתור הפרעה נפשית. השכיחות.
השכיחות של אנשים שמכורים למוזיקה, וזה ידוע בציבור כמגפה או פלג, זה, אני לא שמעתי על זה. גם השכיחות... אבל פורטנייט, 125 מיליון שחקנים שהם ילדים. ועדיין באופן יחסי, מבחינת מספרים, שתדעו לכם, אני פשוט הסתכלתי על זה קצת אתמול, כמות האנשים שמכורים לגיימינג באופן, כאילו ביחס לכמות האנשים שצורכים גיימינג, היא מאוד מאוד נמוכה. זה עומד לדעתי על 0 נקודה משהו אחוז, אם אני לא טועה. והיה כתוב גם בכתבה שאם זה באמת היה נכון שגיימינג הייתה כאילו תופעה ממכרת כמו שעושים ממנה, כאילו זה נכון שהיא ממכרת. לא, היא ממכרת, היא ממכרת, ברור. אבל אם זה היה ברמה שעושים מזה, אז העולם לא מצליח לבנות מספיק מהר מרכזי גמילה. אני רק חושב שהנקודה שאתה מנסה להגיד היא, בוא נגיד אני עכשיו ילד צעיר, אוקיי? בחור צעיר מתבגר בן 16. מה ההבדל בין האם את רוב ההשקעה שלי נשקע בגיימינג? למרות שאתה עדיין לא יודע אם אתה תיקח את זה לשלב הבא. אתה אולי רוצה, אבל אתה עדיין צעיר, זאת אומרת, לא... בדיוק, לעומת מישהו שעכשיו ההורים שלו גם בסדר שהציונים שלו ייפגעו, שיהיה לו קצת קשה, אבל הוא ישחק כדורגל. עכשיו הוא בן 16. אי אפשר לדעת לאן שניהם התפתחו. למה עדיין האחד נתפס באיזשהו מקום כמטרה נעלה ומשהו טוב שכולם רוצים, כולם תומכים? לעומת משחק מחשב. שניהם הולכים לכיוון קריירה, שניהם משקיעים את אותה כמות זמן. אני אגיד לך מה התמכרות, מתי משהו מוגדר כהתמכרות? פעולה שאתה חוזר עליה, כאילו יש מספר שעות מסוים ביום שזה מתחיל לחשב כהתמכרות, וההתמכרות פוגעת לך בחיי היום-יום, אם זה פגיעה בציונים, פגיעה בשינה, פגיעה בתזונה, כל הדברים האלו. אם הדברים האלו מתרחשים, זה התמכרות לכל דבר, לא משנה אם זה כדורגל או גיימינג. וגיימינג זה אחד הדברים הממכרים, כי כשאני טעפתי ב-Call of Duty, ילדים לא צופים, הזמן הכי ארוך שלא קמתי, כמעט לא קמתי מהמחשב, חוץ מלשירותים לשטופנים, זה היה 52 שעות. לא רק את. שישבתי על המחשב, לא יכלתי לצאת מהטימספיק, ונכנסנו למשחק אחרי התאמנו. לא רק את, אני גם בתור שחקן וואו, אני בהשקות של הרחבות. תן מייפייב ומטה שלא יפה. וגם בהשקות של וואו, זה כאילו סשנים של 40-50 שעות של להגיע למקס לבל כשיוצאת הרחבה. שאלה אותה אם הוא רוצה לצאת בשפה. לא, חד משמעית לא, אני נעול בחדר כמו מערה עם ערימות כאילו של אקסלים ושתייה וג'אנק פוד. זה לא בריא. זה לא בריא בעליל, אבל זה כיף. זה כיף שזה once in a while. יש אנשים שלדוגמה לי זה קרה פעם אחת 52 שעות, אבל ילדים שממש מתמכרים לזה, מבלים ימים על גבי ימים, ולא רק, אתה יודע, once in a while, כל השבוע כאילו. פה זה מוגזם, פה זה התמכרות לכל דבר, כאילו אמרתי לך, זה משנה אם זה כדורגל, כל עוד זה פוגע לך בשגרה ובהתקדמות שלך בחיים, התמכרות. אז דיברנו מאוד על זה שיש את הנושא גיימינג, כי גם תופעה ממכרת ותופעה שבאמת יכולה לפגוע, אבל גיימינג כדבר טיפולי ואחרי, ואנחנו רואים שיש פה משהו שהוא מאוד כאילו באמצע, ויש איזשהו גבול טעם הטוב, ואני רוצה לשאול את השאלה, האם אתם חושבים שהיום ליצרני משחקים, יש איזשהו מקום לתת התייחסות לזה? זאת אומרת, האם המקום שמשחקי מחשב ושמפתחי משחקים, בין עם פיתוח, דיזיינרים וכל העולם הזה, שהם צריכים רגע להסתכל על ה... על האתיקה בנושא הזה. מדברים על זה הרבה, שהם מפתחים באמת לא עוברים שום קורסים של אתיקה, שזה מאוד מאוד חשוב. לפעמים התכנים שיש לך במשחקים הם כל כך קשים, אפילו, כאילו אני לא ניגלת מכלום, אני הכנסתי דברים לסקיות, באמת, שום דבר לא מגעיל אותי. לא בקטע של צנזורה כאילו וגרפיקה. לא, אני מדברת גם על גרפיקה, כאילו הם נחשפים לפעולות שהם גם נורא כמו אונס ודברים כאלו בגיימינג, שאני לא מבינה איך נותנים לילד בן 6 לשחק במשחק הזה, ופה חייבת להיות אתיות מסוימת, וגם לוודא, אני באמת בקטע הזה אני לא צוחקת, כי להיחשף לתכנים כזה זה כמו לתת לילד אלכוהול, זה לא חוקי. בעיניי לוגמה משחק 18, אז על הדיוק ניוקם היה רשום 18 פלוס. דודה שלי אסתר התקשרה אומרת לי... אתה צריכה ללכת רחוק, GTA כאילו נמכר בארץ בערמות. אבל מה שאני באה להגיד לך זה שהיא הייתה בחנות, אמרו לי זה 18 פלוס, המוכר היה עוד בסדר, אמרתי, לא, זה בסדר, זה בסדר. אז באמת לוודא שאתם נותנים לילד שלכם את המשחק הנכון וחסר אתיות. אין שום עקיפה לזה. השאלה, אני רוצה רגע לעזוב שני את ההורים בהקשר, זאת אומרת, למשים לו את המשחק. האם מפתחי משחקים ויצרני משחקים כן צריכים שנייה לחשוב יותר על המסרים שמעבירים במהלך משחק, ובאמת לתת יותר עומק, באמת דמות שעובר על איזשהו משהו, יש בכל הנדים משחקי פעולה כלשהם, קורה איזושהי סיטואציה, הדמות אפילו לפעמים כזה נופלת, קצי, נבהלת, בורחים. האם אולי יש פה איזשהו מקום לתת התייחסות למה שקרה עכשיו, לדבר, שהדמות תגיד איזשהו משפט בעצם, האם יש פה מקום בתור אחריות כזאת של עכשיו שמשחקים נהיה דבר יותר פופולרי? תראה, מתחילים להכניס משחקים, זה לא אבל בדיוק משחקים, זה לא משחקים שאני ואתה משחקים. אפילו Call of Duty, למה? לא, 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 מה שאני רוצה להגיד, אני ואתם, אני גם פה. יש היום משחקים שמפתחים אותם כדי להבין אישיויות של אנשים. זה נכון, זה שמעתי גם. אז יפה.
אז תחשוב שאם באמת מלבישים על זה משחק עם גרפיקה טובה, ואתה יכול לזהות מי הבן אדם שאומר לך, אתה יכול לדעת אם יש לו מצוקה נפשית, אתה יכול לדעת אם הוא שמח אקסטרה, ואתה יכול להתאים את התכנים אליו, לא פרסומות, אתה מבין? מה פרסומות? ברור. את התכנים אליו, אבל מעבר לזה צנזורה וכל זה, זה, לא, זה משהו שיהיה ממש קשה לעקוף. אני לא מדבר על צנזורה כמו שאני מדבר על... חשוב לציין פשוט שהשאלה הזאת נשאלת, כי באמת יש דיבור בעולם על זה שכאילו, לצריכת גיימינג כמדיה בידורית, יש אחריות בדיוק כמו לעיתונות, לצורך העניין, בתוכן שהיא מעבירה. מצד שני, אתה יודע, יש גם את הצד השני של המטבע, שאפשר לראות היום שלמשחקים יש הרבה יותר נגישות לאנשים. אם זה נגישות כאילו טכנית לבריאות של אנשים, אתה יודע, לכוון את התאורה של המשחק, color blind mode, כל מיני מודים במשחק של, כאילו, של רמות קושי שיכולים להתאים יותר, נגיד, לאנשים שכאילו מתקשים יותר, או מצב של אפשרות לשחק רק ביד אחת, לאנשים עם disabilities וכאלה, וזה משהו שכאילו פעם לא היית רואה אותו. כן, ו-PUBG לדוגמה עשו, זה לא PUBG עשו את זה, אבל PUBG אני מאמנה שעשו סוג של טעימות, יש את הסטרימר רוקי נו הנדס, הוא משותק מהצוואר ומטה, יש לו ידיים, אבל הוא לא יכול לשחק. אז יצור לו גיר מיוחד שהוא משחק באמצעות קשיות שהוא נושף בהם, סורי, הוא נושף בהם ומוזיז אותם. כמעט כמו זה שסיים דארק סולז עם בננות. אפשר לחבר בעצם עם לתכנת רסברי, את מכירה רסברי? זה בעצם מעבד קטן, לחבר אליו, לתכנת אותו, וחיבר אליו בננות, ובעצם עם הבננות שהוא פיזר, הוא ידע לזוז קדימה אחורה, דודג' ו... סיים את דארק סולז, זה מטורף. ממליץ לכולם להיכנס ליוטיוב ולראות בנה מסיים דארק סולז. בכללי את כל הדרכים המוזרות של לסיים דארק סולז, עם משטחי ריקוד ועם גיטר הירו ועם... אז כמו שהבאתי להגיד עם רוקי, זה עצרו בשבילו את הגיר הקסטומייז, את החומרה, והייתה גם תאימות עם המשחק שהם יכולו להגדיר ממש הוטקי. הוא היום אחד השחקני PUBG הכי טובים שראיתי, והוא משחק עם הפה. זה מטורף. עם הפה. וואו, זה והוא פסיכי. מתפרנס, והוא, אתה יודע, מכבדים אותו, ועוזרים לו. מעריץ אותו, לא סתם, למה רק לכבד? הוא משחק עם הפה. אני אומרת, כן, זה משוגע, אני לא כזה טוב ב... אתם ראיתם אותו בטוח בהרצאה, את הסרטון שלו. בהרצאה שלו, כאילו כמו הפרסומות מוטיבציה. ראית טק טק טק, בום, ירה בו, ואני... הדשוט מטורף. זה מטורף, זה כמו הפרסומות מוטיבציה האלה שאתה יכול לראות, היינו רואים בזמנו, שיש מדי פעם שאתה רואה בן אדם על כיסא גלגלים בלי רגליים, שחק כדורסל, אומרים, אם אתה רוצה, אתה הכל אתה יכול לעשות, וזה, איך שזה עובר פתאום לראות דבר כזה בגיימינג, כאילו, בהקבלה לספורט תחרותי, זה מטורף לגמרי. ממש מטורף. מדהים. אני רוצה קצת לתת אירועים ביזרים כאילו שקרו בעקבות גיימינג, אנחנו מדברים על התופעה הזאת של גיימינג כדבר שלילי והתמכרויות וכאלה, וזה מצחיק, יש, כאילו אנחנו לוקחים את זה הצד השני של המטבע, דעת, יש את כל הסיפורים למשל של אנשים שהם בפוקימון גו, שהם נפצעו, נפלו, מתו, נפלו מצוק. אני לא זוכרת באיזה מדינה זה קרה באסיה, אבל יש אנשים על... זה אפילו לא קשור להתמכרות, סתם היה פנומנון של כאילו תקופה ש... כן, קופי שופס, הם משחקים, זה גיימינג קופי שופס. זה ביפן הרבה. ביפן. כן. אנשים מוצאים אותם גם מתים בקופי שופס. בואו ניקח את זה... כן, כן. למה? הם יושבים שם, יש להם כמו בטיסה, קרישי דם, הם פשוט לא זזים מהכיסא. אז כן, יש לזה גם דאונסייז, אבל זה חלק מההתמכרות שדיברנו עליה, כי פה אין פה גבול פשוט. ויש פה, כן, יש עוד סיפורים. ויש פה גם את עולם המוזריות של המשחקים עכשיו. הסיפורים, איך שמשחקים עכשיו בעצם משפיעים. דיברנו על זה שיש את הדברים הטובים והדברים הרעים, וכמו בכל דבר יש את הצד השלישי, שזה הצד המוזר. הצד המוזר, שיש את הסיפור, יש סיפור מאוד מפורסם שהיה בזמנו, על בחור, הבחור, על ילד שהציל את אחיו הקטן, אני חושב שזה היה בקנדה דרך אגב, אני לא זוכר, אני לא רוצה להגיד סתם. אז הוא הציל את אחיו מתקיפת מוס, הם נתקלו במוס, והוא פשוט, בכתבה כאילו ראיינו אותו, והוא אמר, השתמשתי בשני סקילים שלמדתי בוורלד אוף וורקראפט, שאחד מהם זה טאונט, שזה כאילו לגרום למוס לבוא אליו, כן, והסקיל השני זה פיין דף, הוא כאילו פשוט, זה סקיל שיש, כן, סקיל שיש לצייד בוורלד אוף וורקראפט, הוא פשוט עשה את עצמו מת, והמוס עזב אותו והניח להם לנפשם, וזה גם כן סיפור כאילו סופר ביזרי. כן, הוא לקח את זה, תחשוב שמישהו ינסה להציל את עצמו כמו ב-GTA. F4 speed, אתה אף באוויר. לא, לא, צ'יטים, לא. לפני שנעבור לנושא הבא, כי אנחנו ככה עוברים הלאה, אני רק רוצה להגיד לכל מי שמאזין לנו, אני מאוד ממליץ להיכנס ליוטיוב ולחפש את Extra Credits, ויש להם פרק שבעצם 5 סרטונים, שמו את זה בפלייליסט, Why Games Matters, 5 סיפורים נפלאים על אנשים שזה עזר להם ברמה הבריאותית עם בעיות עיניים, איך שגיימבוי עזר לחדש קשרי משפחה, ועזר גם בתור מחנכים בעצם להתמודד עם תלמידים, מאוד ממליץ לכולם להיחשף לעולם הזה שהוא מעבר לכל מה שאנחנו רואים בחדשות. אנשים וככה... פשוט גם לא מודעים לזה, תיקח בחשבון שההורים שלנו הם דור אחר לגמרי. הם לא מבינים מה זה, וברוב המקרים הם לא מבינים את הילדים שלהם, הם לא מבינים מה הם עושים.
אני יכולה להגיד לך, מיד אחרי ההרצאה שירדתי מהבמה, באה אליי אימא, באמת, הבת שלי 100%, את לא יודעת מה עשית לי עכשיו, אני עכשיו מבינה אותה הרבה יותר טוב, אני עכשיו מבינה שגם מהמיטה שלה יש לה אפשרות לעשות הרבה דברים גדולים, אם זה אפילו לא רק גיימינג, היא יכולה לבשל, היא יכולה, אתה יודע, לדבר עם אנשים, whatever. הורים לא מספיק מעורבים פשוט. הם לא יודעים שזה קיים. אמא שלי עד היום, הם בשידור חי, איפה את בשידור חי? אני לא רואה. איזה ערוץ. איפה את? אז כבר אתה יודע, הם לא מבינים, וכשאתה בא ומסביר להם כמה זה כן יכול לעזור, כי תראה, המטרה היא תכלס, שלי, אנשים בריאים שישחקו לא ישחקו לי, זה לא משנה. המטרה שלי זה, לעזור לאלו שכן מנסים לצאת מהבית, לצאת מהבית. אתה מבין אותי מבלי באמת לעשות את זה. לצאת אולי המטרה היא לא להכניס אנשים הביתה ולגרום להם להתמכרות לגיימינג, אבל לעזור למי שכן מנסה. איך את פועלת לקידום של הדבר הזה בעצם בארץ? כאילו, אם את עושה משהו... אני לא רוצה להגיד עם מי אני כבר... אתה יודע מה אני אגיד? כי אלו זה שתי מקומות שכבר התחילו לעשות את הדברים האלו, ואני אתן פה שאוטאוט רציני לדני לי מ-IGN, שהם בקשר עם Make-A-Wish Foundation, והם עושים הרבה אירועים ל-Make-A-Wish, וגם Level Up Gaming Bar. אנחנו אולי נעשה, לא אולי, אנחנו כנראה נעשה אירוע שהוא צ'ריטי סטרים, אולי גם בהייפ בתל אביב, גם שזה אפשר, סטרימרים יכולים לבוא ביחד, אנשים משפיעים מהקהילה יכולים לבוא ביחד, ספונסרים יכולים לבוא. אני יכולה להגיד באופן מאורפל שאני בקשר עם איזשהו ספונסר, ויש סיכוי שאני אקבל גודי בגז, אבל גם בשביל הצופים שלי, אבל לי יותר חשוב, כשנקבל גודי בגז לשניידר, לאונקולוגי ילדים, ללווינשטיין, כל הדברים האלו, וזה חלק יהיה מהדיל שלי. זה חלק מהדיל, כי המטרה זה באמת לקחת ולעזור לאנשים. אני אגיד לך בכנות, מאז שאני הפסקתי עם מדה, חסר לי הסיפוק הזה של לעזור, באמת. לעזור לאנשים זה הדבר הכי מספק אותי בכל מקרה. אז לבוא וללכת לעשות את הדברים האלו, ואפילו אם הם לא ירצו להצטלם, אין בעיה, לא צריך את זה, רק קחו שיהיה לכם טוב. אז יש כבר נשים שהתחילו לעבוד על זה, אני בחודשיים האחרונים, כשקצת יותר התפתחתי פה בארץ, ממש מתחילה להיות בקשר אנשים, איך מקדמים את זה, איך עושים את זה, כרגע זה גם תחילת שנה, סגירת שנה של הרבה מקומות, אז כבר, אתה יודע, דיסקסתי על זה פה ושם, בואו נסיים את ינואר, ניכנס לשנה, ואז נעשה משהו כמו שצריך, כי זה לא אירוע שמרימים ככה, כי זה אירוע שאני ארצה שלבקש מתחנות רדיו, אם תוכלו להגיד מילה טובה, עושים שידור התרמה, זה אפילו לשלוח מייל לטוויץ' להגיד להם, בבקשה שימו אותנו בהיילייטס. והתרומות לא חייבות, התרומות גם לא חייבות להיות בארץ, כי יש לי צופים מחול, אז אפשר לבחור donations, charity בארץ, באירופה, בארצות הברית, קנדה, וכל אחד מסמן לאן הוא רוצה שהכסף שלו ילך. אבל באמת, לקחת את הפלטפורמה המדהימה הזאת, חוץ מלשחק במחשב, ולהחזיר קצת חזרה, כי כמו הסטייק-אפ שראינו, הם עושים גודי בגז, הם עושים care packages לחיילים ולמשפחות שלהם, ועוזרים להם לשחק וליהנות, ואפילו יוצרים את הציוד הספציפי. זה גם מה שגיינו זה אאוטריץ' עושים, הולכים לבית חולים עם ציוד גיימינג. אתה לא יודע איך זה עושה טוב לאנשים שבתוך המיטה והחלון והאיכסה הזה, אם זה בבית או בבית חולים, יש לך פתאום מסך לעולם אחר לגמרי. אז זה המטרה, ואני, המטרה, כאילו, מה שאני עושה כרגע זה פשוט מדברת עם האנשים הנכונים, כי אני לצערי, אין לי את המקום לארח את זה, אני צריכה וניו. אני צריכה אנשים מהקהילה ומהתחום שיבואו ויתמכו בזה וגם יפרסמו את זה. ואני משם נמשיך עם זה, אבל לדוגמה IGN, Level Up, Hype הם כבר מתחילים. IGN בוודאות הם כבר מתחילים. כן, כיף לשמוע את הדברים האלה קורים וזזים. כן, אתם וזזים. כאילו, כנסו לדף שם, תראו מה הם עושים עם Make-A-Wish Foundation. ברור, ברור, ברור. מדהים. זה, מדהים, זה מאוד מעניין. Good job. זה יפה לראות את זה. כן, חשוב גם להזכיר באמת שלא הכל שחור ולבן, יש אירועים פחות טובים שקרו ויקרו, ויש גם אירועים שהם סופר חיובים ומדהים לשמוע עליהם, כמו מה שסיפרת לנו עכשיו. חוסר השליטה גם שיש להורים על זה קצת מצד אחד בעקבות האינטרנט זה דבר אחד, אבל באמת חשוב שתהיה הרבה יותר מודעות ומעורבות של הורים, ולקיחת אחריות על הנושאים האלה כשמדובר בילדים ובגיל הצעיר יותר. אני רוצה שנחזור רגע, לדבר קצת על הקטע הזה של סלבס בטוויץ' וסטרימרים, כי באמת דיברנו על כמה שהם כדמויות משפיעות. בדרך אגב, רשמו לי בצ'אט שזידן משחק Call of Duty. וואלה. זידן זה היה? רגע, לא, זה לא היה זידן, זה היה... יש מספר, זה היה עכשיו איזשהו, אם כבר נכנסנו רגע שנייה לספורט הדבר הזה, היה כמה אירועים בזמן האחרון ששחקני כדורגל היו משחקים יותר מדי זמן... במחשב, לא מגיעים לאימונים, או מגיעים מאוד עייפים ומאוד כעסו עליהם. הגיוני מאוד, אם אתה משקיע את עצמך במשהו אחר כל הלילה, נאמר, סליחה, איזה סיגן, איפה אני. ומצד שני, השיח הוא בעצם באמת לראות
כמה אחריות יש לאנשים האלה כאייקונים, כיוצרי תוכן. זאת אומרת, אם אני כסטרימר לצורך העניין יוצר תוכן שצופים בו המון המון אנשים ומאוד אכפת להם מהדעה שלי, ומעבר לזה שיש כאילו רגולציות של אני צריך לשמור על פוליטיקלי קורקט ואסור לי לדבר לא יפה וצריך לשמור על חוקים מסוימים, איפה המקום שלי גם להשפיע עליהם כדמות כזאת, בעיקר מישהי כמוך גם עם סיפור כל כך מרתק ומעניין, לתת איזושהי השראה לאנשים שנמצאים אולי במצב דומה, כמו שאת בעצמך אמרת אפילו, שאחרי שסיפרת כאילו זה, פתחת את זה לצופים שלך. הפסקתי להתבייש בזה, התביישתי בזה. ואנשים והצופים כאילו פשוט פנו אליך אחר כך, ואמרו לך, וואו, גם אני מכיר את זה מפה, מכיר את זה משם, גם אני יש לי ככה וככה. גם תזכור שעד לפני כמה שנים לא הייתה מודעות לבעיות נפשיות. היום כל אחד, כמעט כל בן אדם שני, לוקח משהו לחרדה, או להרגעה. אני יכולה להגיד לך בכנות, למה אני פחדתי לבוא ולומר, כי כשאצלי זה התפרץ לפני 10-11 שנים, לי קראו משוגעת, כי אף אחד לא הבין, לא הייתה מודעות, וזה הרס לי המון המון דברים בחיים, וזה עוד יותר נעל אותי בבית. היום, מישהו מאוד קרוב אליי, שהיה אז במשפחה, אמר לאנשים בדיוק מה קורה לי, וכל מקום שהלכתי הסתכלו עליי כמו משוגעת. ואני לא משוגעת, עשיתי דברים גדולים בחיים, ואני משלמת עליהם פשוט, אבל אני עדיין מתפקדת, אני עדיין מדברת יפה, אני לא... לפעמים, קורה. אבל זה לא קשור. לא קשור. אבל אחרי שהייתה לזה קצת יותר מודעות, וגם ראיתי גם את התסכול של הצופים, אתה יודע שהם אומרים, מה קרה השבוע? ועוד שבוע, נו, לא מסתדר, מה, כל הזמן עסוקה, אז אתה כבר לא מתבייש, אתה בא ואומר את זה וזה. יורד. וואו, זה היה סטרים שהרגשתי בו הכי הקלה בעולם. ואת מרגישה שיש עוד אנשים שהיו כמוך, מן המקרה הם בקהילה הישראלית או בעולם, שבאים ופותחים איזה שהם סיפורים אישיים כדי באמת לעזור גם לאנשים סביבם ולקהל להשפיע. מיוטיוב. יש יוטיובר שנקרא שון דוסון. חולה עליו. שיין דוסון. התכנים האחרונים פחות, עוד יותר תישנים, את ההורור סטאפ שלו. הוא מגניב. ביום שהוא עשה סרטון, שהוא דו מיני, והוא יוצא מהארון, והוא אומר את זה לכולם, הוא בכה בסרטון. קיבל גם תגובות פחות טובות, אבל רוב התגובות זה, thank you. Thank you for telling me. It makes it easier for me. כאילו ללכת להורים שלי ולהגיד להם, אני ככה וככה. כשאתה רואה מישהו שאתה מעריץ, לא מעריץ, אבל בפדסטול כזה שהסיכון שלו הוא הרבה יותר במרכאות גבוה מהסיכון שלך, אומר את זה ולא מתבייש בזה, ואתה יודע, ופתאום אתה רואה שבאמת לא קורה משהו רע אחר כך, הכל בסדר, זה in the head, אז זה מעודד אנשים ללכת, לשבת עם ההורים שלהם ולספר להם, או להיות מודעים לבעיה שיש להם לפעמים, מישהו יבוא וספר לך את הסיפור שלו, ואתה לא תבין בכלל שזה משהו שיש לך, אבל פתאום משהו בסיפור שלו יעשה לך קליקים ותגיד, וואי, נראה לי, אני איכשהו מבין מה אתה מרגיש. אז כן, זה, שכחתי לאן אני הולכת, אבל כן. זה בדיוק לשם, לאנשים שמספרים את חוויות האישיות שלהם, ובעצם הם שמים איזשהו אחריות. גם תחשוב שליידי גאגה, לדוגמה, הייתה פותחת טוויץ' והיא יצאה בהכרזה, לא, באמת, יצאה בהכרזה לפני איזה שנה ומשהו, עשתה סרטון, שהיא סובלת מדיכאון, והיא סובלת מחרדה, והיא מקבלת כדורים, וכולם הם בשוק. מה, אתה רואה אותה, מופיעה פה, היא בזה, היא בזה, מה, בן אדם כזה, יש משהו כזה? אנחנו נזכור שמאחורי האיקונים האלה, בסופו של דבר הם בני אדם. שקר של סושיאל מדיה, כי תכלס לתפוס שנייה וחצי glimpse of happiness כזה, היא smiled, אבל אחרי זה אני בוכה והאיפור שלי יורד, זה לא באמת משקף את המציאות. כן, זה משקף רק מה שרציתי להראות. כשהיא עשתה את זה, מלא אנשים פשוט, היה להם הקלה, לי הייתה הקלה ששמעתי אותו אומר את זה. כאילו, את הגעת לאן שאת הגעת, עם מה שאנחנו סובלות ממנו, כאילו כמובן אצל זה חרדה דיכאון, אצל זה PTSD ופרקוסים, אתה יודע, כל אחד עם הזה שלו, אבל אתה פתאום רואה מישהו שהגיע לעשירון העליון, מבחינת גם מוניטין, גם מבחינת הכל בחיים, והוא סובל ממשהו שאתה סובל ממנו, וזה, אתה מבין שאתה יכול לעשות הכל פשוט. אתה לך המון מוטיבציה להמשיך ולהצליח בתחומים בדיוק, שמעניינים אותך. בדיוק, זה מראה לך שאתה יכול באמת לעשות את זה. זה מדהים. כי הפיתוי לחזור למיטה ולשקט ולסייף זון הוא פיתוי הכי גדול בחיים. את חושבת שכמו שיוצא לנו לראות בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות, אמרת ככה, הדור הצעיר הולך יותר ליוטיוב מאשר טוויץ' בארץ, אני מדבר, וככה צמחו הרבה סלבס בארץ באמת דרך היוטיוב, את חושבת שזה משהו שגם יכול או יקרה בטוויץ'? אני תראה, אל תשווה בין טוויץ', אי אפשר להשוות בין הפלטפורמות, זו פלטפורמה לשידורים חיים, זו פלטפורמה להעלות סרטונים לילדים. כי אני אגיד לך מה היה סטרימר, לא, אני חייבת להגיד לכם, היה יוטיוב די ידוע, אני יכולה להגיד אפילו את השם שלו מורת, שרצה להראות איזה קל זה להיות כוכב ביוטיוב, וסלחו לי, זה קל. מספיק שאתה תעלה תכנים כל יום, תתייג אותם בסושיאל מדיה, העוקבים והבוטים יבואו לבד, כי יש גם המון בוטים ביוטיוב. אז הוא הוכיח את זה, עושה סדרה של סרטונים, השקיע בסרטון 10 דקות לכל היותר בעריכה, ופשוט פיצץ את היוטיוב שלו. הגידול שלו היה כזה מטורף ש...
אתה לא צריך ליצור גם את התכנים. הוא ממש עשה ניסוי, יצר תכנים בעריכה ירודה. תכנים פחות טובים, ופשוט פיצץ, ואז עשה סרטונים איך אפשר להיות כוכב ביוטיוב. טוויץ' זה מקום שמאוד מאוד מאוד קשה לגדול בו. מאוד. אתה בלייב סטרימינג עם אנשים אחרים. בגלל תחרות כאילו? מה הסיבה? גם תחרות, גם הקהל הוא בוגר. זה לא ילד שנכנס אחרי בית ספר, בוא נראה סרטונים שלחו לי בקבוצה בכיתה ב'. זה אנשים שבאים אחרי עבודה, יש להם משפחות, יש להם ילדים, עובדים, אתה יודע, בדרך כלל, כאילו, אצלי זה 18 ומעלה, אבל רוב הצופים שלי 25 פלוס. זה חיים אחרת לגמרי. כאילו, אני, גם אומרים לי כל הזמן, למה את לא בא ליוטיוב, יהיו לך הרבה יותר צופים? אתם, אני לא רוצה יותר צופים, אני רוצה quality. כן. ועם כל הכבוד, אם תראה תמיכה יוטיוברים מרוויחים יותר מספונסרים, מהופעות באירועים. נכון. מי שמפרנס אותי, זה הצופים שלי. הם אלו שתוכן. Donations, subs, beats, כל הדברים האלו, הם בזכותם אני מתפרנסת, שזה ההבדל הגדול, אני לא אהיה תלויה בספונסר, אני לא, יש לי את הצופים שלי. זה, אי אפשר בשום פנים ואופן להשוות בין יוטיוב לטוויץ'. אחת, זו פלטפורמה שמאוד מאוד קשה לגדול בה, והיא מבוססת על שידורים חיים, ויש לך פלטפורמה שעלת סרטונים. מספיק שתעלה 2-3 סרטונים ביום, תפוצץ את הערוץ, תשים כמה תיוגים, צר לי. צר לי, אבל כמובן עבודה יפה ליוטיוברים הגדולים שגם מגיעים לשם ומתחזקים את הערוץ ועושים תכנים. ויוצרים תוכן מדהים. יוצרים תכנים, אני לא אומרת שכולם, פשוט הסברתי על הניסוי של מורת, כמובן שיהיה ברור. אז מה שאני אומרת, הם משקיעים והכל, אבל אתה לא יכול להשוות בין שתי הפלטפורמות. אני רוצה שתוציא ליין של מרצ'נדייס, של קווין ניקי. את האמת, יש לי כמה... חולצה, כוס, כובע, אני ישר קונה את זה. שומע? הם עשו כוס, Keep Calm and Watch קווין ניקי. הם עשו חולצה של דאב, הם איכשהו, כשהייתי סטרימרית של זן גיימינג, הם אמרו לי, ניקי דאב, דאב, אני אומר, I'm not gonna freaking dab. ואז הם עושים לי, no, it's just for my name, I never did a dab. ואז כאילו ניסיתי, כאילו awkwardly. הם עשו לזה סקרינשוט, יש באינסטגרם את התמונה שהם הוציאו אותי בבית עם חולצה שאני, הם קראו לעצמם The Dab Team, ובכל אבטר שלהם במשחק הם שמו The Dab Team. אנשים מוצלחים. אז אתה רואה ארבעה דאבים ואותי כאילו בקצה. אז כן, כאילו, יש לנו כמה דברים קטנים, אבל אני לא מוכרת אותם, הוא כרגע משקיע בזה. זה מגניב גם דרך אגב שכל ה... כאילו... תוך כל הקהילה הזאת נוצר ממש הומור פנימי, ובדיחות כאילו ממש... האימות הכי מכוער בטוויץ' זה האימות שלי. לא, באמת, זה דג זהב עם הפרצוף שלי עליו. כן, שלחת לי את זה, זה נהדר. נגיד לך למה, היה פעם, כשהיינו משחקים CS וכל זה, היה דיליי. אז מה קורה? הצ'אט מדבר, אני רואה את זה, הם רואים את התשובה שלי בדיליי, ופתאום יש לך חוסר תקשורת, אתה פתאום לא מבין על מה דיברת לפני, אחרי... אז זה כזה, you're a freaking blonde fish. You're a fish, כאילו, אתה זוכרת כלום. ואז כאילו מישהו, אני נסה לזכר מי יצר את האימות, ופשוט הם לקחו בלונד פיש, ושמו אותה, וכל פעם שיש לי קטע של בלונדינית בסטרים, שזה קורה אימות, כמו אתמול שהמצלמה הייתה הפוכה כל הסטרים, אז הבלונד פיש נכנס שם, הנה, בלונד פיש, הנה, אתה רואה? הם עושים ספאם של הבלונד פיש, קבל. Thank you for the בלייב. כן. נהדר. יש טיפ שאת יכולה לתת ככה לסטרים המתחיל? מישהו, בין אם זה בארץ, בין אם זה בעולם, שמחליט, אני ראיתי עכשיו את השידור, אני רוצה באמת לתת לזה ניסיון ולנסות להיכנס לעולם הזה. מה הטיפ כללי הכי טוב? דבר ראשון, תאהב את מה שאתה עושה. זה בכל דבר. זה בכל דבר. כן, אבל זה הבסיס. כי אל תעשה משהו כי אתה רואה מישהו אחר מצליח בזה. כאילו, תעשה, תשחק כי אתה אוהב את זה, וגם אתה לא חייב לשחק, אתה יכול לבשל, אתה יכול להיות די-ג'יי, אתה יכול לנגן, אתה יכול לעשות את התשוקה שלך. באמת, אפשר לעשות את הכל כבר היום. You have to grind. בהתחלה חייבים לטחון ולהסטרים, אפילו אם אתה על אפס צופים או אחד, אל תתייאש. יבוא אחד שיתחבר והם יתווספו לאט לאט, ואתה תיצור לעצמך קהילה. הכי חשוב זה הגריינד. כאילו, consistency. תשקיע בצופים שלך, תתייחס לצ'אט שלך. הם לא רק צופים, הם אנשים. הם רוצים שהטלוויזיה מדברת איתם חזרה, וזה המון. אז באמת, אני יודעת מי מתחתן, מי מאורס, מי חזר מעבודה, יש אחד ארקס נכנס. סלום, מה אתה עושה עכשיו? אתה צריך לעבודה? הוא עושה לי, נכון, אני רק באתי לומר לך שלום. אני כמעט זוכרת את כולם, כמובן, אתה יודע, באיזשהו שלב שאתה גודל, אתה מתחיל קצת לאבד את הקשר הזה, אבל תמיד אתה יכול לשמור עליו בטירים מסוימים, שאתה רואה הודעות מועדפות וכאלו. אבל תאהב מה שאתה עושה, תתחן את הצורה, ותתייחס לצופים שלך, כאילו, תיצור את התוכן שאתה אוהב. מישהו, אם אתה מתחבר לתוכן הזה, בטוח יהיו עוד כמה אנשים שיתחברו לזה. Basically, that's it. כאילו, אין משהו שיותר מזה. כמובן ציוד ותשתית, אבל זה כבר העניין הטכני. זה לוגיסטיקה. בדיוק. טוב, אז ראות, ממש שמחנו לארח אותך פה בפודקאסט, בפרק הראשון שלנו. סליחה לשמולים. ותודה שירחת אותנו כאן בסטרים, ותודה לכם הצופים, לכל אחד ואחד מכם שהיה והאזין והקשיב. וצפה. Guys, check them out. הפרסמון דיגיטלי, even though it's in Hebrew. Check them out.
אז זהו, אני רק אשמח להגיד שאתם מוזמנים להצטרף לנו שוב בעוד שבועיים. זה לא יהיה פרק בלייב, זה יהיה פרק שיוקלט ביום שלישי בשעה 7 בבוקר. אנחנו מערכים פה את שר הוא כהן. הוא יעלה בשבע בבוקר ביום שלישי. יעלה בשבע בבוקר, כן. וזה יהיה עם שר כהן, גיימר, פרו גיימר, אנחנו קוראים לו, שיחק גם קבוצה באירופה, ואתם יכולים לשמוע את הסיפור. הוא כרגע מחפש משחק הבא, אבל פאבג'י, שחק בטלפילד. שחק איבולב, הוא בא מאיבולב. הוא בא מהעולם של איבולב. התחיל באיבולב. אנחנו נשאיר את זה לפרק ועוד זמן שיקשיבו הצופים. אז אם יש לכם שאלות, הצעות, כל דבר שבא לכם שאנחנו נדבר עליו, או אפילו סתם דברים להגיב, אתם ממש מוזמנים ליצור איתנו קשר בפייסבוק, בטוויטר שלנו. כן, הכתובת מופיעה על המסך של עמוד פייסבוק. כאן. ממש מוזמנים. יש לנו גם את כל הפרטים, דרך אגב, לגבי איפה אפשר להזין לפרקים, כל הפלטפורמות. חפשו את הפוסט הנאוץ. אני גם אוסיף את זה, תשלחו לי ואני גם אוסיף. נהדר. אז אנחנו היינו הפרסמון דיגיטלי, שיהיה לכולם שבת שלום. תודה לכם על האירוח, ותודה לאלי ולבחור. תודה לאלי ולרון. תודה אלי, תודה רון. תודה רבה לכם, נראה אתכם חברים. ביי חבר'ה, שיהיה שבת.